אחרי שספגו ארבעה שערים במחזור האחרון, בנוף הגליל סופרים ארבעה משחקי ליגה ללא ניצחון, וערב מוטי איווניר ושחקניו ינסו להתאושש ולחגוג זכייה בתואר הראשון של העונה מול הקבוצה שלהם הפסידו 4-3 בשבוע החולף. האדומים מתל אביב עדיין מתאקלמים בלאומית, והבשורה הטובה שהם ברצף ארבעה משחקים ללא הפסד, ומסיידגו יודע שזכייה הערב בגביע הטוטו תוכל להוביל את הקבוצה אל מסלול ההצלחות ולהעניק תואר ראשון אחרי כמעט 12 שנים. ברוכים הבאים לאצטדיון בנתניה, מכאן ודרומה. משחקים כדורגל עם קהל בערב הזה, גמר גביע הטוטו בליגה הלאומית. הפועל נוף הגליל והפועל תל אביב, ראש בראש, על התואר הראשון של העונה. שלום חברות וחברים, נקווה לערב שקט ורגוע. אהלן ניר, ברוך הבא. ערב טוב. ובשנה שעברה, העונה שעברה, עירונית ורז זכתה בגביע הטוטו, ואנחנו זוכרים איפה זה נגמר. ליגת העל, זה מה שרוצה הפועל תל אביב. כן, לי יש שתי כותרות. קודם כל הראשונה, שהמשחק יעבור בשלום. והדבר השני, בעקבות ה-4-3 להפועל במשחק ליגה, אני מקווה מאוד שהמאמנים עבדו על משחק ההגנה. והפועל נוף הגליל יודעת שהיא חטפה יותר מדי באותו משחק, אבל הפועל תל אביב נהנתה מיכולת טובה של סתיו טוריאל. ב-2012 הפועל תל אביב זכתה בתואר האחרון של הגביע המדינה. היא רוצה לזכות שוב, למרות שמדובר בליגה הלאומית, היא יודעת שזה תואר שבונה קבוצה להמשך הדרך ניר, וזה מגבש קבוצה, נכון. וזה לא פחות מחשוב. נכון, זה חשוב, זה חשוב למורל, זה קודם כל עוד גביע לאוסף, ולפועל תל אביב יש תארים בקריירה של המועדון הזה, וזה חשוב מאוד לדינמיקה שבקבוצה, שהיא לא כל כך, עד עכשיו, לא כל כך התחברה, זה יכול לתת לה פוש אדיר. כן. אז בוא נפתח ונדבר על הפועל תל אביב. הפועל תל אביב מגיעה לכאן אחרי הניצחון המטורף 4-3 על הפועל נוף הגליל בליגה. היא מתחילה לקבל כבר, אני לא אגיד צורה של קבוצה, כי היא נראתה גם טוב בחלק מהמשחקים, אפילו במשחק הראשון שבו היא הפסידה, אבל היא מתחילה להרגיש את הליגה הזו. כן, היא צריכה להתחיל להתרגל שהליגה הזאת היא ליגה קשה ומשוגעת, וראינו את זה במשחק הקודם. נוף הגליל הייתה לפרקים טובה יותר, ועדיין הפועל תל אביב ניצחה בגלל האיכות שלה. אז כמו שאתה אומר, היא מתחילה להתחבר, לא בחלק האחורי. נשמע כל מה שקורה בהפועל תל אביב לקראת הערב הזה בגמר גביע הטוטו. הדר יעקבי איתנו. אהלן הדר, ברוכה הבאה לנתניה. ברוכים הנמצאים, ערב טוב לכם, ואיזו התרגשות בעיקר בקרב הפועל תל אביב, שלא לקחה תואר מאז 2011. הערב הם רוצים לשבור את הרצף הזה, ומסיידגו לאורך כל השבוע משוחח עם השחקנים שלו, תשחקו בשביל האוהדים, איזה שנים קשות עברו עליהם, תנו להם את רגע הנחת הזה, את התואר הזה, אחרי כל כך הרבה שנים שהם לא קיבלו בו תואר. הוא שם דגש, אני ארגיע אותך קלינגר, שמעתי אותך מדבר על זה, שם דגש על ההגנה, על איך לסדר, על איך לתאם את הבלמים שלו, כדי באמת לא להגיע למצב שהם סופגים שלושה שערים, כמו שהם ספגו בפעם האחרונה שהם פגשו את נוף הגליל. מבחינת סגל, אור ישראל הוא פצוע, עידו וייר וסגי גניס, מסיבות מקצועיות מחוץ לסגל, אבל מעבר לזה מסיידגו עם סגל מלא כאן הערב. ההתלבטות המרכזית שלו הייתה לגבי הקישור, האם לפתוח עם ארי כהן או עם דודו הקשר הזר. בסופו של דבר דודו מקבל את הקרדיט, עידו שרון מקבל את הקרדיט בין הקורות. היה חשוב למסיידגו לעשות קצת רוטציה, לתת אולי לשחקנים שפחות מקבלים דקות לשחק כאן הערב. גם רוי ירמן אנחנו רואים ב-11 שלו, וזה מה שהמאמן אמר לפני המשחק. מסי, לא מזמן פגשתם את נוף הגליל בליגה, אמנם יצאתם מנצחים, אבל ספגתם גם לא מעט. מה צריך לתקן הערב כדי שזה יראה טוב יותר? כן, לגמרי, היה לנו שם הרבה מזל. משחק עם הרבה תהפוכות, אני מקווה שזה לא יראה ככה מבחינה הגנתית. היה לנו משחק התקפה מצוין, כבשנו 4 שערים. עשינו התאמות, אנחנו כבר יודעים באיך, איזה קבוצה, איזה שחקנים. אנחנו הולכים לפגוש היום, זה גמר, אני מקווה שאנחנו נעשה משחק טוב, אנחנו נזכה בגביע. כן, מסיידגו, זה המערך שלו, שני שינויים במשחק הליגה האחרון מול הפועל נוף הגליל. כן, השינויים הם באמת מינוריים, גם עידו שרון בשער, כנראה שהוא נותן לו ללכת. במשחקי הגביע, הרמן, אנטוניץ' ומורגן הבלמים, יזן מסר מגן שמאלי, גוני נאו יחזיק את הקישור יחד עם רן בנימין ודודו, כאשר רוי קורין יתופקד באגף השמאלי, והכוכב סתיו טוריאל באגף ימין עם רגל הפוכה, מילן מקריץ' החלוץ. כן, זאת הפועל תל אביב לקראת הערב, אז עידו שרון ורוי קורין, השינויים היחידים בהרכב של מסיידגו, חוזרים אליי חדר, עכשיו הפועל נוף הגליל.
גליל תחת הנחיות פיקוד העורף, זה כן מגביל אותם במובנים מסוימים, הם ביטלו את האימון ביום ראשון בגלל ההנחיות, אבל מעבר לזה מתאמנים במתחם הרגיל שלהם, עורכים אימונים כמו שצריך, וגם מציינים הזרים שלנו בסגל, בסדר, לא מתרגשים מהסיטואציה, הם עולים היום במערך של 5-3-2, אנחנו רואים גם את שדו בהרכב, גם את ג'ניה ברקמן, הקפטן ושינוי בין הקורות, כשגיל ברדה הוא זה שיפתח לראשונה העונה בין הקורות, אומרים סיבה מקצועית, לאו דווקא רוטציה, מאוד מאמינים שהם מסוגלים הפעם, בניגוד לפעם האחרונה שהם פגשו את הפועל תל אביב, לסיים עם ניצחון וגם להניף כאן גביע, זה מה שהמאמן אמר לפני המשחק. מוטי, מה עושים הערב כדי לצאת מנצחים לעומת הפעם האחרונה שפגשת את הפועל תל אביב? בעיקר פחות טעויות בהגנה. אני חושב שעם כל הכבוד להפועל שהיא קבוצה מצוינת, בטח שבחלק ההתקפי שלה, קיבלה מאיתנו ככה מתנות, וכשמקבלים מתנות ויש לך שחקנים טובים, אז אתה משלם על זה. אני מקווה שהיום לא נעשה שטויות, לא ניתן להם מתנות, ניתן להם לעבוד קשה בשביל לנצח אותנו, ונביא את היכולות שלנו מהצד השני. ומוטי וניר, ניר, עם חילופים המוניים בהרכב. שישה שינויים בהרכב לעומת ההרכב שהפסיד 4-3 ושיחק טוב. ברדה יהיה השוער. שלושה בלמים, ברקמן במרכז, קרבס וקוליבאלי, שחקן צעיר שהגיע מהפועל באר שבע. אלי איימן ואבורס מגינים. מוסיינקו ועמית מועלם, לדעתי יהיו שני קשרים אחוריים. אני חושב שהמערך הזה יהיה 5-4-1. כאשר נבו שדו ושלופה ישחקו שניהם מתחת לאמיר ריאן שיהיה החלוץ המרכזי. כן, גם אמיר ריאן וגם שדו, ראינו אותם כבר בהפועל נוף הגליל, שדו, ריאן שדו עושה עונה נהדרת בעונה שעברה, ואלה שחקנים מאוד מוכשרים שיכולים להוביל את הקבוצה הזו. השאלה אם ששת השינויים בהרכב של מוטי וניר נותנים הערב צ'אנס לקבוצה שלו. כן, מוטי יש לו ניסיון, ויכול להיות שהוא בונה על החלק השני של המשחק, וזה גם שיקול נכון. אמיר ריאן, אנחנו רואים אותו עכשיו במשחק הקודם, כבש צמד שערים מצוינים, מהיר, שחקן חד מאוד, תחבולן, עונת פריצה שלו נראה לי. טוב, אז בואו נשלים את המאצ'אפ הזה עם סתיו טוריאל בצד השני, חוזרים להפועל תל אביב. בינתיים זה השחקן שלוקח את האדומים קדימה. כן, זה שחקן שכמובן יכול למצוא את עצמו בכל קבוצה בליגת העל, גם בקבוצות הצמרת. הפועל תל אביב עם העוצמה הכלכלית של ספרה כמובן לא תוותר עליו, כי ברגע שהיא תוותר עליו אז נגמר הסיפור של העלייה. הוא מחזיק את הקבוצה כרגע 4 שערים או 5 שערים, כבר 4 שערים נדמה לי בליגה. טכני מאוד, כל הכדורים הולכים אליו לצד ימין, הוא הברומטר של הפועל תל אביב. כן, נזכיר של הליגה הלאומית היא לא ליגת ווינר, לא ליגת העל, אז כאן זה הולך לו בינתיים, לך תדע מה יקרה כשהפועל תל אביב תעלה ליגה או שהוא יעלה ליגה. הנה גביע הטוטו, כבר מוכן כאן בנתניה, מיד מיד בעיטת הפתיחה, הפועל נוף הגליל מול הפועל תל אביב. תיכנסו לאתר ערוץ הספורט, תענו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר. מתנת? קרנבל בנמל, טריאטלון דקטלון תל אביב, 26 באוקטובר. ההרשמה באתר שבום. עכשיו ללקוחות כל הבנקים, הלוואה מהירה עד 200,000 שקלים לכל מטרה, בפריסה עד 10 שנים. בנק ירושלים. Luna Rosa Ocean Le Parfum, the new refillable fragrance by Prada. הימורי ספורט יכולים להיות כיף, אבל לא כשמגזימים. שחקו באחריות. מניו יורק לישראל, הקולקציה החדשה של קנט קול, להשיג עכשיו בחנויות המותג וחנויות המשביר. מרימים כוסית? תרימו כמו שצריך עם פן המשקאות, מגוון מבצעים לחג בסניפים ובאתר. עכשיו בחנויות, 1+1 מתנה על כל קולקציית הביגוד. טימברלנד. חירות יפה של אוהדי הפועל תל אביב שעשו מסע קצר צפונה. בואו נקווה שהכל יעבור בשלום. אגב, יש כאן באצטדיון את נציגי פיקוד העורף למקרה ש, ונקווה שלא נזדקק לשירותיהם, אבל הם כאן מוכנים ומזומנים באצטדיון העירוני בנתניה, עם טל קרמלי השופט הראשי שמוביל את שחקני שתי הקבוצות היום. גורן אנטוניץ', הבלם של הפועל תל אביב, עם סרט הקפטן, וגם בצד השני ג'ניה ברקמן, הקפטן של הפועל נוף הגליל, שזכתה בגביע הטוטו לפני 3 שנים, ב-2021, מועדון צנוע. אגב, בנוף הגליל חוו גם נפילה של טילים באחד המתחים שנורו אל עבר ישראל, והם בוודאי
ירצו ברגעים הללו לחשוב רק על כדורגל. התואר הראשון של העונה, הזכרנו את המפגש האחרון, אגב, הפועל פתח תקווה הייתה הקבוצה שאותה הפועל נוף הגליל ניצחה ב-2021 בדרך לזכייה בגביע הטוטו. מוטי וניר אימן את הפועל תל אביב שזו פתחה את הקדנציה הקודמת שלה בלאומית, עונת 2017-18, תרם נספר את הסיפור המדהים ההוא. והנה שוב הפועל נוף הגליל, שלופה ואמיר ריין, שימו לב לאמיר ריין, שחקן מאוד מעניין, גם שי מוסיינקו, הקשר של הפועל נוף הגליל. טל קרמלי, אבדן לעזם וגיא קליפר ינהלו את המשחק הזה, יובל שטיין הוא השופט הרביעי. הצד השני הפועל תל אביב, היום עידו שרון יפתח בשער, שיחק בהפועל רמת השרון בעונה שעברה, והוא שיחק לאורך גביע הטוטו העונה. עידו שרון עשה את הבכורה שלו בהפועל תל אביב, פה באצטדיון הזה לפני 4 שנים נגד הפועל רעננה, כשהחליף את אריק ינקו שנפצע במשחק בניצחון של הפועל 3-1, ואני הייתי על הקווים. יפה, הנה מי שנמצאים כאן היום על הקווים, הצוות של מסיידגו, דושן מטוביץ' ומסיידגו, המאמן הראשי, ראינו את סלים תואם המוקדם יותר, מנהל הקבוצה. מוטי וניר אימן את הפועל תל אביב בקדנציה הקודמת בלאומית. זה מדהים שאני אומר הפועל תל אביב בקדנציה הקודמת בלאומית, עברו מאז 7 שנים בסך הכל. פתח את העונה בצורה מושלמת, הגיעו 4 משחקים ללא ניצחון, כולל הפסד בחצי גמר גביע הטוטו, ובהפועל תל אביב והאחים ניסנו והחליטו להיפרד ממוטי וניר. מי יודע, אולי גם מוטי וניר בסופו של דבר היה מעלה אותם ליגה. זהו, תמו ההכנות, הכל מוכן, הוא מזומן אל גמר גביע הטוטו לעונת 24-25. עירונית טבריה ניצחה בגמר השנה שעברה 1-0 את מכבי יפו, ובסופו של דבר עלתה ליגה. גם הפועל תל אביב רוצה את זה, והיא מוכנה להוציא את המשחק הזה לדרך. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. פקדון שמש ללקוחות כל הבנקים עם ריבית שעולה ועולה עד 4.7%. בנק ירושלים. עם מגדל רואים רחוק. גם בביטוח בריאות, הכולל תור מהיר לרופא מומחה. אני אוהב בצל! חדש! ריב אנטריקוט קראנץ' רויאל עם שבבי בצל. מוצרי אלקטרוניקה בסופר פארם אונליין? לגמרי כן! סופר פארם אונליין, יש פה הכל! Take your adventure to the next level! BMW F900 GS החדש, עכשיו באולמות התצוגה. זהו, הפועל תל אביב תפתח את המשחק הזה ותתקוף שמאלה את השער של גיל ברדה. ואנחנו עם גמר גביע הטוטו עונת 24-25, התואר הראשון של הליגה הלאומית. שתי הקבוצות הללו כבר הבטיחו לעצמן כל אחת בעצם ההפלה לגמר 130,000 שקלים. המנצחת כאן הערב תקבל עוד בונוס של 40,000 שקלים, ובסך הכל 170,000 שקלים למנצחת, וזאת תהיה קרן ראשונה. לא, הכדור הזה, זה היה נראה כמו קרן, אבל הכדור הזה זה כדור של הפועל, של הפועל נוף הגליל. הסכומים שהזכרת להפועל זה גרעינים, לנוף הגליל זה חשוב מאוד, וזה יעזור להם מאוד. זו קבוצה שתמיד צריכה עוד ועוד תקציבים כדי לרכוש שחקנים, כדי להתקדם כלכלית ומקצועית. לגבי המערכים, כפי שאמרתי בפתיח, אמרתי לך רן, נוף הגליל משחקת ב-5-4-1 ולא ב-5-3-2 כמו שמוטי וניר רגיל. מה שהוא בעצם עושה, הוא סוגר את הקווים של הפועל תל אביב, שזה החלק החזק שלהם. נדבר על זה בהמשך. הברוכות של הפועל נוף הגליל, עונה שלישית של הפועל נוף הגליל בלאומית, מאז שירדה מליגת העל בתום עונת 21-22. למעשה 15 עונות מ-16 האחרונות של הפועל נוף הגליל בליגת המשנה. והנה היציאה שלהם קדימה, הפועל תל אביב נסע להפתיע, טוריאלו אחד שיודע להפתיע,
אבל ראינו את המשחק המאורגן בהגנה של הפועל נוף הגליל בדקות הללו. נאור הכדור הזה עולה, טוב, מסוכן, אבל הרגל של רוי קורין מפספסת שם את הכדור בסנטימטרים, זאת תהיה קרי. כן, הגבהה טובה מאוד של סתיו טוריאל, קורין עשה כניסה יפה מקו שמאל, פנימה, אם מתאים אפשר לראות, המגן מסתכל על המגביה ולא רואה את רוי קורין מסתנן מאחוריו, ברגע האחרון שם רגל. קוריאל יבוא לקבל קרן קצרה, בואו נראה מה בונה הפועל תל אביב עם דודו הברזילאי. דודו הולך על ההגבהה לתוך הרחבה וזה מסוכן, ברדה מגיע, היה שם פספוס של זיו מורגן. של מורגן, הכדור נפל לו על הרגל. לפעמים אתה יודע, אתה מופתע ממתנה ואתה לא מקבל אותה. יש שמירה לקויה מאוד בכדור הקרן של שחקני נוף הגליל. מוטי אמר ברעיון שלו שהוא לא רוצה לתת מתנות, אז הנה מתנה ראשונה כבר חולקה ולא נוצלה. למזלו של מוטי יפניר. עד היום בכל המסגרות הקבוצות הללו נפגשו 16 פעמים, 8 ניצחונות להפועל תל אביב, ניצחון בודד להפועל נוף הגליל ועוד 7 תוצאות טייקו. כל המפגשים בליגה הלאומית, 4 במספר, הפועל תל אביב ניצחה. הפועל תל אביב פותחת פה בשליטה. זה ניסיון ראשון שם, מתמועלה מתחיל את המהלך הזה. גם מוחמד אבו ראס וגם נבו שדו יצטרכו לספק הרבה יותר עוצמה בחלק הקדמי. אנחנו רואים את נבו שדו שבדרך כלל מתופקד בקו החמישה שחקני הגנה באגף השמאלי על כל הקו. היום מוטי יווניר בעקבות השינויים שלו לוקח אותו צעד אחד קדימה ומשחק איתו מתחת לאמיר ריאן בצד שמאל בדרך כלל, אבל יכול להיות שהוא גם יעבור ימינה ממהלך המשחק. הנה הפועל תל אביב שעוברת להתקפה. שוב ברדה יורד טוב אל הכדור, כדור שהיה מיועד לרוי קורין, עבודה טובה של מילן מקריץ', ונוף הגליל יכולה להגביר קצב. ג'וליאן שלופה. אין שחקן שצריך לשים לב אל אברהם. בעונה שעברה הוא באמת היה, היו לו דברים במשחקים מסוימים שהוא פשוט עשה דברים ענקיים. הנה הכנסת הכדור לרחבה. מבחינת טכניקה, מבחינת יכולת סיום, מבחינת מסירות, שמאלי. מאוד מאוד מוכשר. שיחק במחלקת הנוער של מכבי חיפה? עוד מעניין השחקן הזה. יציע מולנו צבוע אדום. חופש מכאן את אוהדי הפועל נוף הגליל. הגיעו כמה עשרות. זה כדור של ברדה. שוער שגם שיחק בהפועל נוף הגליל בעונה שעברה. 22. אוהדי הפועל תל אביב יש להם תיאבון לתואר גם עם הקבוצה בליגה הלאומית, אבל המשימה תהיה כמובן בסיום העונה הזו לעלות בראש ברורה בחזרה לליגת ווינר. דודו במאבק על הכדור, זה מגיע לשלופה. עידו קרבס נסים להריץ את אמיר ריאן, יהיה לו לא קל מול ההגנה של הפועל תל אביב. הנסר אחד המצטרפים האחרונים להפועל תל אביב מאייש את עמדת המגן השמאלי. כן, הפועל תל אביב התחילה את העונה עם שני מגינים שמאליים אחרים לגמרי, דוד קופרמן ואם אני זוכר נכון זיו מורגן שבינתיים הפך להיות בלם עקב ה... כן, הוא יכול לשחק גם וגם. אבל הוא מגן בטבע, הוא הגיע מקריית שמונה, הוא היה מגן, ואז... אגב, דויד קופרמן היה לא רע בעמדת המגן. נכון, אבל זה שלושה מגנים שמאליים שיש לך בסגל, כשאור ישראלוב יחזור לעמדת הבלם מהפציעה שלו, אז יהיו למסי דגו שלושה מגנים שמאליים, נצטרך למצוא פתרונות.
בוא נפתור את הבעיה כשנגיע אליה. קודם כל בוא נפתור את הבעיה של מסי, צריך לפתור את הבעיית הגולים שהפועל תל אביב סופגת, אז אני מניח שלשם כך הוא הביא את נאסר, שהוא מגן טיפה יותר הגנתי, חסון, גבוה. הפועל תל אביב ספגה מאז תחילת העונה בכל משחק. יש שם עבירה וזה יהיה כדור חופשי בזכות הפועל נוף הגליל. העבירה הזו על רם בנימין, והפועל תל אביב יכולה עכשיו ליהנות מרגל שמאל של סתיו טוריאל. צריך להיזהר מהעבירות במקום הזה, אבל לרם בנימין יש צעד ראשון מהיר. זה רחוק לביתה, אבל אתה יודע. אגב, גם ההגנה של הפועל נוף הגליל בעייתית, ספגה 11 שערים בליגה הלאומית בחמישה מחזורים, זו הגנה החלשה בליגה אחרי מכבי הרצליה. נכון, אפילו יותר חלשה משל הפועל תל אביב. כן. דודו ליד הכדור, יחד עם טוריאל. מאוד יופתע אם הוא יבט מפולש. כן, זה עושה רושם של הגבעה. בועט. וטוריאל הולך על ביתה לשער, הנה השמטה וזה 1-0 להפועל תל אביב. צריך להיות במקום הנכון, גורן אנטוניץ' הבלם מנצל עדיפה לא טובה של גיל ברדה, פצצה לשער של סתיו טוריאל, הפועל תל אביב 1, הפועל נוף הגליל 0, 9 דקות של משחק. אז אנטוניץ' רן הולך לו נגד נוף הגליל, זה כבר השער השני שהוא כובש נגדם. רק ביום חמישי האחרון הוא כבש. להגיד לך את האמת, אתה אמרת פצצה, כל בעיטה לשער, מצב מרחק כזה למרכז השער צריכה להיות להיקלט על ידי השוער, טעות קשה של ברדה וניצול מעולה של הבלם אנטוניץ' לכדור החוזר, אבל אין ספק שזו זה שער לא מחויב. ודיברנו על המתנות שמוטי וניר סיפר לנו שהם חילקו להפועל. ממשיכים, המגמה נשמרת לגמרי, זה ראש השנה, זה מחלקים מתנות. נכון, נכון. אני תמיד מעדיף שיביאו דבש בראש השנה, אבל בנוף הגליל הולכים מכל הלב. תשמע, זה כבר, אתה יודע, זה רציני. זה דברים שאתה מתחיל משחק, אתה עושה שגיאה אחת במקרה, לא הבקיעו שער, בשמירה לא טובה בקרן, ואחרי כמה דקות אתה סופג שער, ובמינוס 1-0 עוד לא התחיל המשחק. זה לא אומר כלום איך שיגמר המשחק. ברור, ראינו את זה ביום חמישי. נכון, אבל עדיין זה הפועל עם קבוצה יותר איכותית, ויש לה יתרון בקווים, והיא גם משחקת נכון דרך הקווים. תראי, אפשר לראות עכשיו את טוריאל ואת קורין ממש עם רגל על הקו, מרווחים את כל קו חמשת השחקנים של נוף הגליל בהגנה, ומנסים לייצר שניים על אחד בצדדים, וזה נכון. מקריץ' עד לרוי קורין, כדור טוב, תראו מה עושה קורין, אבל נבלם שם אצל עידו קרבס. השר ניסה לעבור דרך אלי איימן, אבל הוא נבלם שם. יש את רוי קורין ושוב יזן השר. הרמן. טוריאל למשוך את זה לרגל החזקה שלו, נותן לדודו. חזק. כן, קומבינציה לא רעה של הפועל תל אביב, אבל הכדור האחרון היה חזק מדי. הפועל תל אביב, 11 דקות של משחק ביתרון 1-0. אגב, במשחק היחיד בליגה שהפועל נוף הגליל לא ספגה, היא ניצחה את הפועל אום אל-פחם 1-0, אמנם מפנדל של ג'ניה ברקמן, הקפטן, ובכל זאת באותו משחק היא לא ספגה. כל שאר המשחקים האחרים טייקו ושלושה הפסדים. תראה, זו דוגמה קלאסית ללמה נוף הגליל לא נכנסת למשחק. כי אין לה אפשרויות מסירה כשהיא מתחילה את ההנעת כדור מלמטה, מהשוער. הקשרים שלה, יש לה ארבעה קשרים במרכז אל מול שלושה קשרים של הפועל תל אביב. היא חייבת לייצר יתרון במרכז ולבוא לקבל את הכדור. השחקנים כמו שדו, כמו שלופה, לא באים מספיק לקבל את הכדור, להראות את עצמם כדי לייצר הנעת כדור אפקטיבית, בין הקווים ולא רוחבית. שר עם כדור חוץ. אני יכול להניח שמי שיושב וצופה במשחק הזה בעניין הוא נועם שוע, מאמן הפועל כפר שלם, המושלמת היחידה בליגה, היריבה הבאה של הפועל תל אביב בבלומפילד ביום שני הקרוב.
הרמן בועט! ברדה שוב עודף את זה לא מספיק טוב, הנה דודו, עוד כדור אחד למרכז, והפעם יש נבדל של דודו. הכדורים האלה מפתיעים את ברדה. הפעם העדיפה שלו הייתה הצידה, זה בסדר, זה לא היה כדור קל, והפעם צריך לתת לו את הקרדיט שהוא עמד במשימה. אגב, לא מושלם, אבל למד במשימה. אני חושב שאני יודע שאתה תחלוק עליהם, אני חושב שגם הכדור של סתיו טוריאל היה לא קל, הוא קפץ וקיבל שם איזושהי תאוצה. צדקת, אני חולק עליך, צדקת. אני יודע. צדקת לגמרי, אני חולק עליך לגמרי. 13 דקות של משחק. הנה הפועל נוף הגליל, עדיין לא נכנסה פה לקצב התקפי טוב, אולי זה יקרה עכשיו שדו עם כדור העומק. אבורס נבלם שם. אנטוניץ', היום הוא כובש את שער היתרון, השער הראשון, ביום חמישי הוא כבש את השער השביעי והאחרון. הנה אחד שפעם לבש אדום, עברו כמה שנים טובות. גיאורגיה דרסיליה שמשמש כמנהל המקצועי בהפועל נוף הגליל, בחור חביב, מטפל שם גם במחלקת הנוער בין היתר, והוא כאן. אז אנטוניץ' כבש בדקה 86 או ה-87 את שער הניצחון ביום חמישי בזכות הפועל תל אביב. אנחנו מקווים שיהיו עוד שערים, שאנטוניץ' לא סתם את הגולל. יהיו שערים פה, כי נוף הגליל היא קבוצה מאוד עיקשת. יש פה נפילה של רוי קורין על הדשא. עלי איימן אומנם לא התכוון, אבל לא נעים ליפול כך. גם על הכתיף, גם על עצם הזנב. כן, כן, יש פה עבירה, שמה, אני הייתי מוציא צהוב על דבר כזה עם, עם היד. שחקן באוויר, אתה לא נוגע בו. זה מסוכן. הולך איתך. אולי זה בגלל שזה תחילת משחק, וזה לא היה כזה בוט. המשחק התחיל לפני יומיים, נראה, אנחנו סוגרים רבע שעה תכף. זה נקרא תחילת, זה רבע ראשון של המשחק. אנחנו עד הדקה 22:30, אנחנו ברבע ראשון. אתה שרון לוקח את הזמן, ואין למשפחה מכביסטית בכלל. כן, בסדר, אבל הם הולכים איתו, כמו הרבה שנים. ברור. זהו של הפועל נוף הגליל ללחוץ. נוף הגליל סיימה את בית א' בגביע הטוטו בלאומית במקום הראשון עם 3 ניצחונות, ועכשיו ההזדמנות קדימה עם עבודה טובה של ברדה שיוצא. כן, יציאה טובה של ברדה, תזמון נכון, אבל הפועל תל אביב משחקת נכון, מניעה כדור, פורסת את עצמה. תראה, ברגע שרוי קורין וטוריאל נמצאים איפה שהם נמצאים, הם מכריחים את קו החמש ללכת אחורה, ואז הם מייצרים יתרון בקווים, כמו עכשיו על הרמן. הרמן של גיל ברדה. אז גיל ברדה והחברים שלו בנוף הגליל פתחו בניצחונות על הפועל אקו, הפועל אפולה ואום אל פחם. בחצי הגמר גברו על הפועל רעננה בביתות הכרעה אחרי 1-1. אמיריאן השווה אז את המשחק בדקה 78. מוטי כועס, אני רואה, אני מסתכל עליו מפה. אין לנוף הגליל שום הנעת כדור, הם לא מחברים אפילו 2-3 מסירות כדי להתקדם, ישר משחקים ארוך על אמיריאן, והוא לבד, וזה יהיה לו קשה. חייבים לשנות את סגנון המשחק שלהם לכדורים קצרים, לפסים אחד עם השני, לבנות את ההתקפות בצורה מסודרת וסבלנית. הנה שוב, תראה את הצד, איך הוא פתוח. ולהרמן יש הרבה שטח. צד שני. אוי, זה שכה. הייתה הכוונה של מילן מקריץ' שנאלץ לרדת עד מחצית המגרש של הפועל תל אביב כדי לקבל כדור. הפועל תל אביב סיימה גם היא את שלב הבתים בגביע הטוטו בלאומית במקום הראשון עם 3 ניצחונות. צריכה את הפועל כפר שלם, את הפועל רמת גן ואת בני יהודה. מול הפועל ראשון בחצי הגמר היא עשתה פיניש נהדר וסיימה ב-4-1, שארי כהן רואה על קוקין ומילן מקריץ' עם שני שערים. שוב, פועל
של ראשון לציון, לאחר מכן ניצחה אותה בליגה, בליגה 2-1 עם מהפך מטורף. נאור והרמן, טוריאל מחכה שם לכדור הזה, דודו, בנימין, שוב טוריאל, הוא יודע איפה צפוף, הוא מחפש את השטחים היותר פנויים על קר הדשא. וזה בצדדים. הנה רואי קורין לבד. הוא מקבל. זרנסר מרוויח את הכדור הזה בחזרה, והפועל תל אביב מאוד מאוד מסודרת. אנטוניץ' כובש השער בדקה השמינית. ליה זרנסר. קוני נאור עם המסירה הזו לרן בנימין שמוצא את טוריאל, טוריאל מעלה, ברקמן ראשון, עוד כדור אחד שמטייל ברחבה, אבדול קוליבאליה, בחור בן ה-19 שהגיע מהפועל באר שבע. תראה, מוטי דיבר על משחק ההגנה של נוף הגליל, אבל הוא עצמו עשה שלושה שינויים, אולי אפילו ארבעה במרכז ההגנה ובמגינים שלו, אז הוא לא יכול לצפות לתיאום מושלם בין שחקנים שנכנסו אולי משחקים הראשונים שלהם העונה, שלושה שחקנים חדשים במערך של שלושה בלמים, זה הרבה מדי. ולכן אתה רואה שהגנת נוף הגליל מבולבלת. היא לא עושה את העבודה שלה עד עכשיו. כל מצב שהכדור מתקרב לאזור רחבת ה-16 שלה, יש סכנה לשער. קוליבאלי מוצא את השחקן הפנוי שלו, ג'וליאן שלופה, עדיין לא ניצל את הקו שלופה, משחק עם רגל שמאל, שדו מנסה לעשות את התנועה שעה, והנה השוויון, לא! הזדמנות של אמיר יאן להבקיע כאן את השער המשווה בדקה ה-20. ותראה שזו פעם ראשונה שנוף הגליל משחקת מסודר, דיברנו על זה, 4-5 מסירות, הכדור הולך מצד לצד ויש נוכחות של 4 שחקנים ברחבה, אז כבר אפשר להפקיע. וכדור מצוין, הגבהה מצוינת וגם נקיחה, כניסה טובה מאוד של ריאן לכדור. הנה מוטי רואה את הבעיה, הנה מבין את הבעיה, הוא עובר לשיטה הרגילה שלו. חילוף. כן, והחילוף המתבקש של מוטי איווניר, מוחמד אבו ראס, שהוא למעשה שחקן הכנף בצד שמאל יורד, והכובש המצטיין, 5 שערים לגיא דהן. זה החילוף. ערן שדו, אני אומר, נבו שדו, בנו של שדו. של ערן שדו, מאמן הכושר. חוזר חזרה לעמדה שלו כמגן כנף בחמישה שחקני הגנה, וגיא דהן חוזר לשחק כחלוץ ליד אמיר יאן, ועכשיו זה 5-3-2, אלא אני לא רואה את קוליבאלי משחק מגן שמאלי, אז לא יכול להיות פה קו 4, זה לא הגיוני. לא, ששדו פשוט ישחק, הוא יהיה שחקן הגנה. הוא יהיה הווינגר החמישי בצד שמאל. ויש לך עוד חלוץ, גיא דהן פתח את העונה הזו בצורה נהדרת. דיברנו על זה שמוטי עשה 6 שינויים, וזה היה נראה לי קצת אובר למשחק שהוא בכל זאת גמר. אבל בסדר, הוא מגיב. גיא דהן מוביל את כובשי הליגה הלאומית העונה עם 5 שערים. לא הייתה שם נגיעה, והכדור יהיה של עידו שרון. אגב, יוקלידס מקייפ ורדה, חלוצה של הפועל כפר שלם,
וסתיו טוריאל נמצאים הבאים בתור בדירוג המבקיעים בלאומית עם ארבעה שערים כל אחד. גיא דהן, שחקן שגדל במחלקת הנוער של מכבי חיפה. זה כבר בגיל נערים עלה לקבוצת הנוער. מה שעברה בכפר קסם. נכון. הפקיע גם, הייתה לו עונה טובה. עוד שחקן שצריך לדעת לנצל אותו ולראות את ההתקדמות שלו. כן, אבל אל ליגת העל. שישה שערים אגב בכפר קאסם בעונה שעברה, עבר אפילו תקופה באוסטריה של עונה וחצי או שתיים. יש שם עוד פגיעה ברוי קורין, והפעם זה כרטיס צהוב. לא, צהוב. לעידו קראפס. לא הייתה פה שום כוונה לפגיעה, הם פשוט עלו ביחד לכדור והוא בא נפגע בתיקון. וואו, זה משחק מסוכן. זה משחק מסוכן, מוציאים צהוב. הוא פגש את הכדור, הוא לא פגע בו. הוא כמעט לקח לו אוזן. הוא לקח לו קודם את הכדור. אני יודע שהיית שחקן בשרי ולא חלבי. שאותך זה לא מרגש. אבל רוי קורין חטף שם. מי השחקן המצטיין של המשחק? ייכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. הלוואה לקניית רכב מאדם פרטי לוקחים במימון ישיר. זה פרטי. לפני שלוקחים הלוואה, קודם כל בנק הפועלים. והכסף אצלכן בתוך דקות. רגע, אני אמרתי את זה מהר? ביטוח רכב, זה הכי בקטנה. פשוט תשבו בוובי ובשתי דקות תקבלו עד 10 הצעות לביטוח הרכב. וובי. חדש, נורדיק מיסט. משקה מוגז בטעם תפוח ואפרסק ובמגוון טעמים נוספים. כן, רוי קורין עדיין על הארץ, עדיין על הרצפה, על הדשא, כואב. ועידו קראפס שפגע בו, לדעתי, בלי כוונה, אבל הולך איתך עם הצהוב, תראה, הוא ניגש לכדור, הוא לא רואה אותו, פשוט... כן, כן. גם רוי קורין נכנס מסוכן. אגב, אין עניין של כוונה או לא כוונה בכרטיסים. בסדר, אוקיי, אני אמרתי לך, זורם איתך. אבל עידו קראפס גדל במחלקת הנוער של מכבי תל אביב, שיחק גם בביתר תל אביב, ומוטי וניר לקח אותו, ונתונים נראה בלם חסון וגבוה. שוב אנטורניץ' עולה למעלה אל הכדור החופשי הזה של הפועל תל אביב. דקה השמינית הוא כבש את הראשון. אגב, גם ריף מסיקה כבש ארבעה שערים העונה לזכות הפועל כפר שלו. כן, גיא דהן מוביל עם חמישה שערים. כן, כן. כפר שלו יש גם את שחר הירש. בקיצור, יש כמה מבקיעים לא רואים העונה בלאומית. נשמע, כפר שלו זה סיפור נהדר. בוא נראה אותם ביום שני. בבלומפילד, מול הפועל תל אביב. הנה הכדור החופשי של דודו. מיישר אותו לתוך הרחבה, והכדור יוצא לקרן. העזרה הזו מאחור. והפועל תל אביב רוצים את השני. עוד קרן אחת, יש שם את גיא דהן שבא לנעול. כן, זה עכשיו די קורה די הרבה בקבוצות בקרנות, שנכנסים כולם לתוך רחבת החמש, מייצרים שם צפיפות כדי רק לגעת בכדור. הנה כדור טוב שיוצא לקרן נוספת, שלישית ברציפות של הפועל תל אביב. עכשיו נוכל לראות את זה. תראה, כל שחקני הפועל תל אביב נכנסים פנימה לתוך רחבת החמישה מטרים, והמקביע מנסה להכניס את הכדור ממש לפני השוער. תראה, ממש על קו השער הם עומדים. אתה שם לב לזה? תראה, נסה להכניס. בוא נראה אם הכדור יגיע אליהם. כן! ועוד איך מגיע! אתה מבין? קוני נאור כובש בדקה 27 את השני של הפועל תל אביב, שמשאירה את הפועל נוף הגליל מאחור, 2-0 אדום בנתניה, בגמר גביע הטוטו. יש טענות של נוף הגליל לשופט, אני
לא מבין על מה, תכף נוכל לראות את זה, כולם מרוכזים סביב השופט. רוני נאור זה לא שחקן שמרבה להפקיע, אבל הפעם הוא עולה טוב. מה העזרה ממוסיינקו? בוא נראה את זה. יש פה... לא, זה גוני נאור נטו, בניחה. כאילו הם טוענים לנבדל, תכף תראה. על יד השוער... בנימין. עומד רן בנימין, אתה רואה? והוא האחרון בשער, הוא מפריע לו לכאורה. יש ור? אין. אין ור? אין. זה גול. אין ור, נכון, וזה גול, ואתה יודע מה זה נראה? היה ור, זה היה נפסל. זה נראה כמו נבדל של רן בנימין. וראינו את ברדה גם דוחף את רן בנימין. רן, מלובן, אם היה פה ור, השער הזה היה נפסל. הוא עומד על השוער ומפריע לו. אגב, השופט והכוון צריכים לראות את זה, לא צריכים כבר. תראה את השופט. לא צריכים כבר. טל כרמלי איפה נמצא. אגב, למוטי וניר היו טענות קשות לשופטים. כן, אני יודע. ב-4-3, וגם הפעם היו לו טענות. הבוקר, אתמול הוא דיבר על זה. במסיבת העיתונאים, נכון. והכוון היה צריך לראות את זה עוד יותר מהשופט. אין יותר נבדל מזה, אתה יודע למה? כי הוא גם הסתיר, הוא הסתיר לשוער. הוא מסיח את דעתו וגם הוא עומד עליו, מפריע לו. הוא מעורב, והוא גם היה בעמדת נבדל. נכון. זה לא קשור אם הוא נגע בכדור או לא נגע. עלייה ימני עם כדור החוץ. הסיון הזה של אמיר עיין חיפש את גיא דהן. בזמן הקרנות ראיתי את דגו, את מסאי, קורא אליו את יזן נסער ומסביר לו מה הוא הסביר לו, אני מנחש, כן? אבל אני כמעט בטוח שזה מה שהוא הסביר לו, שכרגע נוף הגליל משחקת עם שני חלוצים במרכז והוא חייב להיות הרבה יותר ערני בסגירות שלו פנימה ליד הבלם השמאלי מורגן כדי תמיד לייצר יתרון מספרי של 3 על שני החלוצים. בוא נראה אם זה יעבוד. בינתיים, 2-0. בזכות הפועל תל אביב. בצדק גם, טובה יותר. קבוצה טובה. שולטת, כן, היא מאורגנת יותר. כן, נסכם את זה בצורה פשוטה, בכמעט חצי שעה של כדורגל. מצב אחד טוב לפועל נוף הגליל, זה הכל. אתה רואה עכשיו, בשיטה הזאת, האגפים בכלל פנויים. הולך לעומק לבודו. שומר על הכדור הזה, הנה קוליבאלי. דהן. ריאן, עבירה. שלה יותר נמוך, גם את הרמן וגם את יזן נסר יותר נמוך לקו ההגנה כדי שיוכלו להניע את הכדור ולאפשר לרוי קורין ולטוריאל להיות חופשיים בקווים. והנה קורין חופשי. הוא קצת דריבל יותר מדי במשחק הזה, מההתחלה הוא מחזיק יותר מדי בכדור ומאבד אותו. זה הולך על כדור קצר, וואלם, ברקמן, שוב עידור קראבס, שנושא כרטיס צהוב אחד. אנחנו 14 דקות עד לתוספת הזמן במחצית הזו. הפועל תל אביב משחקת כדורגל בקצב מאוד גבוה. עכשיו היא תקבל פה עוד הזדמנות, שוב קורין, מקריץ' עובר על הכדור הזה, גוני נאור, אגב, קבע שער אחד במדי חיפה בליגת העל בעונה שעברה גוני נאור. אמרנו שהוא לא מרבה להבקיע, בסך הכל שער בוגרים כשחקן ליגה שמיני שלו בקריירה, קצת יותר מ-150 הופעות, זה אומנם בגמר גביע הטוטו,
הנה עוד ניסיון אחד. עכשיו טוריאל. זו הזדמנות, בנימין בועט ופרדה נקרת. המשחק הזה לא ייגמר טוב עבור נוף הגליל, אם הם לא יעשו שינוי בחשיבה שלהם ובעמידה שלהם. השיטה של 5-3-2 נגד המערך של הפועל תל אביב, זה לא שיטה טובה. שיטה קשה מאוד, הפועל משחקת נכון דרך האגפים, מעמיסה כל הזמן מגן וכנף, פלוס קשר אחד מה-50-50. נוף הגליל לא יכולה להתקרוס. הנה הקרן של הפועל תל אביב, ברקמן, הוא לא התכוון לדעתי לעשות את הדבר הזה, והוא מאפשר לפועל תל אביב לבנות התקפה חדשה. זה הנסר. אני יכול לעשות לך, לתת לך את מדד הירוקת על החולצה של עידו שרון, להגיד לך עד כמה הוא פעיל. הוא נשאר לבן. אז כן, הוא נשאר עם החולצה שלו, הוא יכול לשמור אותה לערב ראש השנה. בסדר. נכון? סימן שהוא לא עובד קשה במשחק. לא, המשחק עוד צעיר, אבל איך שהוא מתפתח, ואיך שהמערכים נראים, זה באמת... נוף הגליל חייבת לשנות פאזה, קצב, הכל. הכל חייב להשתנות. מערך, סגנון משחק, הכל חייב להשתנות אצלה ומהר. גם החילוף אגב לא עזר. לא. קוליבאלי, לעידו קראבס. משחק בעירוני נשר בעונה שעברה עידו קראבס. כן. אבל יש לו עבר במצר תל אביב ובמקד תל אביב. במצר תל אביב רמלה. קוליבאלי. קוליבאלי משחק עם רגל שמאל ממש כמו מגן שמאלי, ממש הולך לקו כאילו נותן לשדו ללכת קדימה יותר בצורה ממש משמעותית. זה נראה אפילו לפרקים כמו קו 4 שמוטי ואני עושה, כשהוא מתקיף, כשהוא מתגונן הוא חוזר לקו של 5. הנה שדו נכנס פנימה לאמצע וקוליבאלי הולך לה... הוא לא מקבל כדורים, אז הוא מגיע לאזור שבו הוא יכול לקבל כדור. כן, אבל בכל מעבר הפועל תל אביב תגיע למצב. גוני נאור, והכדור הזה מגיע לקורין. קורין מצליח לעבור, הייתה נגיעת יד וגם שריקה. מה שיקרה זה שנוף הגליל קצת תרווח ותצא קצת עם יותר שחקנים קדימה, ולהפועל תל אביב יש כלים למעברים יוצאים מן הכלל, והיא תעניש את נוף הגליל בכל מעבר שהיא תעשה. הזכרנו את ירונית ורש שזכתה בגביע הטוטו בלאומית בעונה שעברה, הפועל ראשון לציון עשתה את זה בעונת 22-23, ניצחה את רמת השרון 1-0 בגמר, וקודם לכן אותה ביתר תל אביב בת ים הייתה מחזיקת גביע הטוטו. אני שקרב שיחק בביתר תל אביב בת ים, לא רמלה. כך שביתר תל אביב שם. כן, כן. להכנסת הכדור למרכז, סגירה מצוינת של ברקמן שעושה דריבל בתוך הרחבה ומונע שער של טוריאל. אוסיינקו, שוב קראבס מעלה את זה וזה מגיע לדען. העבודה הנהדרת של נבו שדו, כן, גם שולט בכדור וגם מתמצא במה שקורה על המגרש. שוב נבו שדו, יכול לבעוט משם, מנסה את הביתה והכדור יהיה כדור קרן. בינתיים נבו שדו היחידי שמנסה לייצר משהו התקפי עבור נוף הגליל, הוא עוזב את הצד שמאל, הוא נכנס לאמצע, עובר ימינה, מנסה, אבל זה לא מספיק בינתיים. נוף הגליל מקווה מאוד, אולי במצב נייח, לחזור למשחק, איכשהו, אולי באיזה שער, ככה להרער את הפועל תל אביב, אבל... אם היא לא תפקיע שער ותרד ב-2-0, יהיה לה קשה מאוד במחצית השנייה.
זו לא טובה. לא ככה. כן. עיבוד כדור של הפועל נוף הגליל. שיחקה בגמר לפני קצת יותר משלוש שנים, גמר גביע המדינה. בסדר. אז כן, להזכיר לך? לא, לא צריך. יש יופי של משחק פה, תדע לך. זה נכון. 2-1 הפסדתם אז במכבי תל אביב. עשו דרס פפיר. אבל לא ניכנס לזה. כן, לא, ברור. אתה, תאמין לי. זוכר את מר גביע המדינה 88 שמכבי תל אביב ניצחה את הפועל תל אביב, והנה הכנסת הכדור הזו ישירות לעידו שרון. בני טבק ומיקי כהן, אבא של יונתן כהן, כבשו אז למכבי תל אביב שזכתה בגביע. מיקי בן שטרית כבש אז להפועל תל אביב את השער המצמק. שיינר היה השופט. שופט גדול היה שיינר, אחד הטובים שהיו בהם. רוני נאור, הרמן ואנטוניץ'. נאסר עושה, יזן נאסר עושה שגיאה עכשיו, הוא צריך למשוך טיפה אחורה כדי לייצר אופציית מסירה ל... הנה עכשיו תראה, תראו עכשיו עוד אחורה, למשוך את השחקן שלו ואז לבודד את רוי קורין באחד על אחד עם המגן. בבקשה. עידו שרון, איזה כדור גדול. זה מגיע לקורין? לא מגיע לקורין. כדור חוץ. מה יותר? ויש שם פציעה של אלי איימן, מותח את שריר הערך האחורי של רגל שמאל, וכנראה גמר את המשחק הזה. נראה, הוא שחקן שלא שיחק הרבה. בוא נראה. לא מתיחה, זו מתיחה. אלי איימן הגיע בינואר האחרון מבני שפרעם, חזר להפועל נוף הגליל, שיחק בה לפני 5 שנים. בוא נקווה שאולי מדובר בהתכווצות ולא במתיחה. זה קשה לי להאמין, אבל אולי, הלוואי. הוא ינסה, הוא ילך קצת, הוא ירוץ ריצה קלה, הוא ינסה לעשות איזה ספרינטון קטן, ואז... ואז נדע. אז נדע, הוא נראה בסדר. בעוד 60 שניות ייתן לך תשובה לגבי הבסדר. כן, זה ממש... ייתן לך את ההבחנה שלי מפה. תשמע, דוקטור מלובני, אני סומך עליך. אם לא עליך, אז מי? מחפשים את סתם טוריאל והעומק הזה, והנה הפועל תל אביב עם עוד כדור קרן. אנחנו מתקרבים לדו ספרתי בקרנות להפועל תל אביב. של הפועל תל אביב קיבל תיאבון. 6 שערים שהקבוצה כובשת הרשת של הפועל נוף הגליל תוך 6 ימים, והיד עוד נטויה. היד, הרגל, הראש, הכל נטוי. טוריאל מקביע את כדור הקרן. תראו את רן בנימין בתוך הרחבה, שוב מגיע להפריע שם לברדה שמאגרף. איימן עלי רץ על המגרש ומוקם עכשיו ממש בכנף השמאלית וחוזר אל עמדת המוצא שלו, והוא נראה בסדר. כן, הוא נראה שהוא לא עשה מתיחה חזקה או קרק על השריר קטן. הוא הרגיש התכווצות. אין דבר כזה, מתיחה בער אחורי או בער בראשי אתה בחוץ, זה לא, אין באמצע.
רגע של ג'ודו כאן על קר הדשא. סתיו טוריאל הוא לא בטירוף היום. הוא בסדר, הוא משחק, אבל הוא לא בולט עד עכשיו. מה יהיה שהוא יתחיל לבלוט? כי הבעיה בנוף הגליל. דודו. עשה את הכנסת הכדור, איימן עלי סוגר טוב. ומוציא קדימה את המתפרטת הזו. נוף הגליל עם אמיר עיין, אבל יזן השר. בוחץ ועובר עבר. שחקן טוב אמיר עיין. אני אומר לך... שהוא מהיר והוא חזק מאוד ויש לו כדורגל ויש לו טכניקה טובה והוא מתפתח להיות שחקן מעניין. חמישה שערים בכל אחת משתי העונות האחרונות בהפועל עכו. שיחק לפני כן בפרדוביצה בליגה הצ'כית. היה שם לפחות. ניסה להשתלב. הנה קורין. עמידה טובה של קראבס להגנה. שוב רוי קורין, זה טוב! אז, זה גול. זה כמעט ה-3-0. הכדור הזה עובר יפה מאוד אל הראש של רם בנימין. כל כדור נפלא של רוי קורין. חותך את הכדור עם רגל שמאל, הכדור חוזר אליו. תראה, הכדור חד, אתה לא צריך יותר מדי לעשות, אתה צריך לשים את המצח על הכדור, ורן בנימין פה נוגח את הכדור. לא צריך, צריך פשוט לעשות... לתת לכדור לפגוע במצח וללכת לאחת הפינה. והוא יודע את זה. זו החמצה. אוי, איזה טעות של... האם רוי קורין הפעם יעניש? מקריץ' בסבלנות, קורין עושה... לא, ברדה מצליח להדור. זה מתקן את השקיעה של עצמו, כן? סופר כבר... מצב חמישי טוב להפועל תל אביב. מתוכם היא הבקיעה כבר שני שערים. מה של הפועל תל אביב בשירה אדירה? עם הכנסת הכדור הזו, מקריץ' הבעיה של מקריץ' אין לו מהירות, אז הוא לא יכול באחד על אחד לעבור לא רק את ג'ניה, גם יותר כבדים מג'ניה. אז הוא שחקן של גוף, של קו לשער, של גב לשער, של הגבעות מהצדדים. הוא לא שחקן של עומק. 3 דקות, תוספת הזמן למחצית הראשונה בגמר גביע הטוטו בליגה הלאומית. הפועל תל אביב מובילה 2-0 על הפועל נוף הגליל. גורן אנטוניץ' הבלם בדקה השמינית וגוני נאור בדקה 27. כבשו. חייבים לומר שהשער השני לא היה חוקי. כן. אבל הוא שער. שער שהיה מבדל של רם בנימין. פצוע אחד על הדשא, נסר. התפיסה הזו, שעולה להרמן, לחוטיס צהוב. יזן נסר על הרגליים, וזהו... גני ברקמן שיחדש משחק להפועל נוף הגליל. איימן עלי. דור קראבס.
טובה של יזר הסער, שעושה טוב גם את העבודה הגנתית שלו וגם את העבודה ההתקפית שלו. משחק לא רע שלו. ריבלי. בורח לעמית מועלם. בנימין. דודו. טוריאל מקבל. חפש עם שמאל, עם רגל שמאל. בוא נראה מה הוא יעשה, הנה טוריאל. זה בדיוק המקום שהוא אוהב להיות בו. והוא פוגע בברקמן. זה מזלה של הפועל נוף הגליל. מהלך טוב שסתיו. כן, לטוריאל יש את הבלטה שלו. זה כמו, אתה זוכר את מיקי ברקוביץ' שהייתה לו בלטה כזאת. לא היה מחתים ממנה. אז זה אותו דבר. הוא מחפש תמיד את הבלטה הזאת, להיכנס פנימה עם רגל שמאל. אני אומר שאם כבר זה הפועל תל אביב, אז בוא נביא את הבלטה של פיני חוזב. טוב. זה אותה תקופה. ברי ליבוביץ'. ברי הרכז. הנה הכנסת הכדור, חזקה מגיע לזה לחוץ. אתה אומר כשהנוף הגליל בהתקפה אנחנו יכולים לדבר על כדורסל. לא חשבתי על זה. כי באמת... אתה יודע שאיתי אתה יכול לדבר על כל ענף. אני יודע, בעיקר על אתלטיקה. תשמע, אתה פה, נתת הצגה באולימפיאדה, אני כאן להגיד לך. שלום, זה מרגיש שזה היה לפני שנים. נכון, זה היה לא מזמן. תמה המחצית הראשונה בגמר גביע הטוטו 2-0 להפועל תל אביב של מסיידגו. גורן אנטוניץ' וגוני נאור, שני הגימלים, כובשים את שני השערים ב-45 הדקות הראשונות. כן, משחק אפשר לומר במעמד צד אחד. נוף הגליל לא מסתדרת עם המערך ועם ההרכב של הפועל תל אביב. הפועל תל אביב טובה יותר, ראויה ליתרון שלה, יכולה הייתה להגדיל אותו גם. נוף הגליל תצטרך לעלות למחצית השנייה אחרת לגמרי. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. לפני שלוקחים הלוואה, קודם כל בנק הפועלים. והכסף אצלכם בתוך דקות. רגע, אני אמרתי את זה מהר? מניו יורק לישראל, הקולקציה החדשה של קנט קול, להשיג עכשיו בחנויות המותג וחנויות המשביר. משחק אליפות? דיור מוגן במשען, זאת אליפות. דיור מוגן, זה משען. ככה זה כשאתה לפני כולם. מחזיר טלפון 5G Max. אנחנו יוצאים לכמה הודעות, עוד מעט נחזור, נסכם את המחצית הראשונה ונבדוק האם כן או לא, האם צריך לקיים כדורגל בתקופה הזו בליגות שלנו. עוד מעט חוזרים. מחצית כאן בנתניה, הפועל תל אביב מובילה 2-0 בסיום המחצית הראשונה בגמר גביע הטוטו בליגה הלאומית, וכרגע נראית על פי השליטה של הניר, על מסלול בטוח לזכייה בתואר הזה, למרות שיש לנו עוד מחצית אחת שלנו. כן, יש לנו מחצית שבה נוף הגליל תצטרך לשנות מקצה לקצה, א' את הגישה שלה, וב' את המערך שלה, ואת הסגנון שלה. טוב, קודם כל, נוף הגליל, מוטי וניר המאמן ביצע 6 חילופים מהמשחק האחרון, שבו הקבוצה שלו הפסידה 4-3 להפועל תל אביב. נכון, דיברנו על זה לפני תחילת המשחק, שזה היה קצת נראה לנו יותר מדי, אבל מוטי מכיר את הקבוצה ויודע. פה אנחנו רואים שגיאה כבר בדקה השמינית. את הדקה של ברדה שפשוט משמיט כדור, שגם אם הוא היה חזק, זה כדור ששוער צריך לקלוט אותו. וגורן אנטוניץ' הבלם כובש להפועל. כובש אותו מקרוב, כובש שער קל, שכמו שאמרנו, זאת ההזדמנות היחידה שהייתה לנוף הגליל. מיריאן. במחצית הראשונה, מיריאן נוגח את הכדור ליד הקורה. הוא מבסוט מעצמו, אבל זה לא מספיק. וכאן בתרגיל קרן שבו מאמיסים לתוך הרחבה את כולם, שאנחנו עלינו על זה במהלך השידור, שזה שער לא חוקי, מכיוון שרן בנימין עומד על השוער ברדה ומפריע לו, מסיח את דעתו ומסתיר לו. וגם עומד בעמדת נבדל מאוד מאוד ברור, מעבר לקו ההגנה של נכון, הפועל. נכון, הפועל ממשיכה בשאלה, תוקפת, כאן ברדה לוקח כדור טוב. שתי הצלות טובות. נכון, הוא די חזר לעצמו מהשגיאה הראשונה בשער. רוי קורין מגביע כדור חד, ופה החמצה של רן בנימין. פשוט אפשר לקרוא לזה פספוס גדול למצב הזה. טעות של ברדה, מסירה לא טובה שלו. רוי קורין בדריבל ברגל ימין, הפחות טובה. אגב, הוא כבש ברגל ימין בליגה. שער נהדר. וברדה מתקן את השגיאה שלו עצמו. סך הכל שליטה באמת מוחלטת של הפועל תל אביב במחצית הראשונה, ולמוטי יש הרבה עבודה במחצית. טוב,
תן לו כמה טיפים, אתה רוצה לתת טיפים? אני הייתי מוציא בלם ומשחק על כל הקופה, 4-3-3, יש לו כלים טובים לזה, וסוגר להפועל תל אביב את הקווים, כי הפועל הורגת את נוף הגליל דרך הצדדים. זאת אומרת, במשחק הפתיחה של הפועל תל אביב מול הפועל ראשון, שידרנו, השליטה המוחלטת, נכון, של הפועל תל אביב, וזה התהפך. נכון, מה צריך לעשות דגו בכדי שזה לא יתהפך היום? דגו צריך לשים עין על קו ההגנה שלו, שיש שני חלוצים, גם ריאן וגם גיא דהן, לא לתת להם לעשות תנועות לעומק בין הקווים, וכמובן לשמור על הסגנון משחק שלו, הוא עושה את זה נכון, מחצית ראשונה טובה, דגו הכין טוב את הקבוצה שלו למשחק הזה. יפה, אז אנחנו מחכים להמשך המחצית השנייה, אבל הדר יעקב איתנו. הדר, הדירקטוריון של מנהלת הליגה, נפגש היום לישיבה ארוכה, ובסיומה התקבלו החלטות לגבי המשך העונה בתקופת המלחמה שבה אנחנו מצויים. נכון, אז נפגשו כדי לראות באמת איך ממשיכים את קיום הליגה בצל ההנחיות של פיקוד העורף, כשהקו הוא קו ברור, רוצים ככל שניתן להמשיך לקיים את המשחקים, כמובן בהתאם להוראות פיקוד העורף, ולכן הוצאו שלוש אלטרנטיבות לקבוצות הצפוניות שנמצאות תחת הנחיות פיקוד העורף. האופציה הראשונה היא לארח את המשחקים בביתם, כמו שתכננו, אך ללא קהל. האופציה השנייה היא לארח במגרש ניטרלי, והאופציה השלישית היא להחליף ביתיות עם הקבוצה היריבה, כשבמקרה כזה, במידה בקבוצה הצפונית שאמורה לארח, תחליט שהיא מעוניינת להחליף ביתיות, הקבוצה המתארחת תאלץ לקבל את הבחירה הזאת של הקבוצה המארחת, זאת אומרת, היא לא תוכל לסרב לחילוף הביתיות, וכרגע סימן השאלה המרכזי נותר לגבי המשחק של סכנין, ואיפה הם יערכו, זה ככל הנראה יקרה באקו ללא קהל, אבל שם עוד יש סימן שאלה, כשבמקביל, הפועל חיפה מחליפה ביתיות עם הפועל באר שבע, יתארחו בטרנר במחזור הקרוב, ריינה תארח את ביתר ירושלים בבלומפילד כבר ביום שני, וביום שלישי התקיים המשחק המרכזי של המחזור הזה שהיה אמור להתקיים השבוע ונדחה, כשגם מכבי חיפה וביתר ירושלים מחליפות ביתיות, אז מכבי חיפה תתארח בטרנר. מעניין, תודה אדר. אז זה מה שמחכה לנו בהמשך הליגה. דעתך על ההחלטה, אני זוכר שבמלחמת המפרץ אתה עוד שיחקת. כן, אני שיחקתי ובאנו עם מסכות, עם הקרטון הזה, אתה זוכר. אבל אני דווקא מאוד מאוד מכבד את מה שהמינהלת עשתה, ואני חושב שהיא נתנה אופציות נכונות לתקופה מסוימת. זה לא יחזיק מים יותר משבועיים, שלושה חודש, כי אז זה יתחיל להסתבך. כמה פגרת נבחרת בעוד... נכון, אז יכול להיות, אנחנו מקווים כולנו שהמלחמה הזאת תסתיים כמה שיותר מהר, אבל החלופות... והקומבינציה הזאת של לבחור בין ללא קהל מה שאף אחד לא יבחר, לבין להחליף ביתיות שהקבוצה לא יכולה לסרב, הקבוצה הזאת צריכה להחליף את הביתיות, אלו פתרונות טובים מאוד, ושפול אני למנהלת. נכון, ואחד הדברים המשמעותיים, צריך להמשיך את הכדור. זה חייב, זה חייבים לסרב. זה עושה טוב להרבה אנשים שיושבים בבית ומחפשים קצת אסקפיזם. נכון, רק לא לשחק בלי קהל, זה דבר שאני... כן. קשה לי. זה יכול גם לקרות, אבל... זה קרה לנו בקורונה. נכון. כן, אז זה מה שיקרה, ובואו נקווה שהמלחמה תסתיים לי, יש הערכה פסימית, אבל זה נשאיר למקומות אחרים ולפאנליסטים אחרים. אנחנו רוצים להודעה קצרה, עוד מעט חוזרים עם המחצית השנייה, כשהפועל תל אביב מובילה כאן בנתניה 2-0 על הפועל נוף הגליל בגמר גביע הטוטו. עוד מעט המחצית השנייה תיפתח כאן בנתניה, בזמן שהקרוז כאן באצטדיון עם מסר פיקוד העורף למקרה של אזעקות כאן באזור, מקווה שלא נזדקק. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. נאוטיקה סייל, 1+1 מתנה, עכשיו בחנויות ובאתר. נאוטיקה, inspired by the sea. טורנדו אינברטר, המזגן הטוב והמוביל בישראל. טורנדו אינברטר, הסופר החברתי מבית ההסתדרות. סופר משתלם, סופר נוח, סופר חברתי. קרן בתוספת הזמן, זאת הזדמנות. מיטב קרנות נאמנות, עולם של הזדמנויות. חילוף משולש, לאון סבר ייכנס עם דולב אזולאי, ומי שעוד יצטרף, וואד רבינוביץ' הקשר. מוטי וניר מבצע מהפך מחדש בהרכב שלו. ניר? כן, זאת. והשאלה הגדולה היא מה בעצם גרם למוטי לפתוח עם הרכב באמת משני, וזה ההרכב החזק שלו, שעכשיו נראה במחצית השנייה, זה שלושה שחקני הרכב.
נכנסים חזרה להרכב. תכף נראה את המערך, איך הוא מסדר אותם, אבל זה באמת, זו באמת שאלה. יאון סבר, קשר התקפי שהגיע בינואר האחרון מהליגה הסלובנית, אגב הוא סלובני, סלובני, יליד בלגיה, ואנחנו עם המחצית השנייה, פועל נוף הגליל, תפתח את המחצית הזו ותתקוף שמאלה, צפונה, את שערו של עידו שרון, והפועל תל אביב, ואנחנו הדר עם העדכונים שלך. אז נתחיל מהפועל תל אביב, עולים ללא חילופים כמו שראיתם, ומסיידגו אומר לשחקנים, אנחנו חייבים לתרגם את השליטה שלנו לעוד צעד אחד. הנה, הכנסת את הכדור לרחבה, אבל ראינו שם את הסגירה של גורן אנטוניץ', מיד נחזור לאדר. עכשיו חוזרים לאדר. כן, אז הוא אומר להם, אנחנו חייבים לתרגם את השליטה לעוד צעד אחד, היינו צריכים להוביל יותר בשלב הזה ולא עשינו את זה, צריך לעשות את זה במחצית השנייה. בצד השני ראיתם נוף הגליל עם חילוף משולש, ושם מתלוצצים, אומרים, לא היה מספיק זמן במחצית כדי לתת את כל ההערות שהיו לנו על המחצית הראשונה, אבל בגדול, איווניר מבקש להתעורר, לנסות להבקיע גול כדי שנחזור למשחק. כדור חופשי להפועל נוף הגליל. דולב אזולאי הבלם שנכנס עולה לכדור החופשי הזה, גם ג'ניה ברקמן עולה למעלה וגם קוליבאלי. בואו נהיה עם הכדור הזה. זו ההזדמנות של הפועל נוף הגליל להשיג כאן את השער המצמק שיכול לשנות את תמונת המשחק. גם רבינוביץ' בתוך הרחבה, הכדור הזה הולך אל המסגרת ויוצא לקרן. כדור מסוכן. כן, הפועל תל אביב נכנסת בכדור, בכדורים החופשיים האלה, נמוך מדי וקרוב מדי לעידו שרון. כל נגיעה בכדור, דיפלקשן, כמו שהיה עכשיו, יכול בקלות להיות שער עצמי. מוטי וניר למעשה נותר עוד חילוף אחד. הנה עוד הכנסת כדור פנימה. הזו של קורין, עכשיו הוא מצליח גם להוציא, מנסה לפחות להוציא התקפה מתפרצת. נעשה סדר רק בעניין החילופים, ג'וליאן שלוף ירד, אוהד רבינוביץ' החליף אותו, ליאון סבר החליף את עמית מואלם, ועידו קראבס הבלם פינה את מקומו לדולב אזולאי, שהוא בדרך כלל פותח במרכז הרחבה. כן, מוטי וניר, זה נראה כאילו זה קו ארבע, זה קו ארבע ברור, מוטי שמע את ההמלצות שלנו במחצית. סבר, שדו עם ההקבעה, הכדור הזה חזק מדי וללא מטרה מסוימת, ועידו שרון שולח. בנימין, יש פגיעה, לא קרה, פגיעה, נכון, ברן בנימין שחוטף. אז רן ברקמן ואזולה יהיו הבלמים. לא, זה חוזר לקו שלוש. כן, כן, קוליבאלי בצד שמאל. בצד שמאל כבלם, שדו. שדו הוא הכנף השמאלי. זה הרכב בעצם החזק של מוטי איווניר, ב-5-3-2 המסורתי שלו. שבמרכז משחקים רבינוביץ', סבר ומוסיינקו, וקדימה גיא דהן וריאן. זהו יזן השר. עוד איבוד כדור של הפועל תל אביב. אבל זה השיטה שמוטי משחק, הוא מאמין בשיטה הזאת, ויש לו שחקנים עכשיו על המגרש שיכולים לתת פייט להפועל תל אביב, למרות שאני די סקפטי בעניין הזה. אותה זכייה שסיפרתי עליה מקודם של מכבי תל אביב בגביע המדינה ב-88, זה גם התואר היחיד של מוטי וניר כשחקן במכבי תל אביב. עכשיו כשחקן בכלל, כשהם ניצחו אז בדרבי 2-1 את הפועל תל אביב.
טוב, לא רן בנימין פה עם מוסיינקו, לא... לא, לא משהו ש... כן, לא, לא מבין מה רוצה מוסיינקו. עוד שהוא חטף שם איזה... נגיונת, אבל בשרפת שיכולה להתלבש ולהציג. נכון. אבל לא נראה לי שהיה שם משהו. כדור החוץ של הפועל נוף הגליל. לאון סבר. עוד ניסיון להכניס כדור פנימה. הוא הגיע לנבור שדו. הוא ביבה לי. עם ההקבעה. והכדור הזה יהיה כדור של הפועל תל אביב. אני חושב שגם הייתה שם עבירה של אמיר אייל, אבל השורק, השופט לא שורק, פשוט מעניק את הכדור הזה לשוער התל אביב. אביב נראית מאוד רגוע היום במשחק ההגנה שלה. כן, זה תולדה של עבודה כנראה באספות, באימונים. עידו שרון לוקח יותר מדי סיכונים, אגב, לפני שאנחנו מדברים על ההגנה של הפועל, במשחק הרגל שלו ובמסירות שלו. המסירות שלו הן טיפה מסוכנות למרכז המגרש, וזה בדרך כלל מה שהמאמנים ומאמני שוערים לא אוהבים שהשוער עושה. אפשר לראות פה את הפס הזה למרכז המגרש, הלחץ קל מאוד על דודו. אמנם יש פה עבירה, אבל זה בקלות יכולה להיות הייתה חטיפה ומצב לגול. כשהחבר'ה אלה שם למעלה ביציע על הגדר שיזהרו, לא רוצים לראות כאן מישהו נופל קומה, זה לא נעים. מאוד מאוד מסוכן העניין הזה. דודו מתאושש. הכדור הזה לעידו שרון. ברדה יצא אליו, זה מסוכן. קוליבאלי וברדה, מה? לא מתואמים? מה? לא מתואמים. גם צריך לדבר וצריך לדעת לצעוק. בעיקר השוער צריך לצעוק. אבל אתה יודע, לא מדברים באותה שפה, מה שנקרא. מה הוא יגיד? לעזוב? צריך להכיר את זה, אתה יודע. כן. מיין מיין. הוא, האמת, הוא כבר שנה שנייה קוליבאלי, הוא שחק בנוער של הפועל באר שבע. הוא פחות או יותר מבין עברית של כדורגל. הוא מושאל מהפועל באר שבע. יש בו משהו מעניין. כן, הוא בלם חסון עם רגל שמאל, אמר כזה מצרך מאוד מאוד מבוקש. צעיר, חסר ניסיון, אבל משחקן לא רע. קיצור, המלצה להורים שצופים בנו עם הילד שמאלי ומשחק כדורגל, שיהיה בלם. אם הוא גבוה וחזק. אוהד רבינוביץ'. ריין, שדו, עוד אחד מהשמאליים כאן. למה הצירות האלה? לתת ישר הגבה. ונגיעה, להגביע, שחקנים בתנועה קדימה. ברגע שאתה עוצר את הכדור, אתה מאפשר לשחקני ההגנה להיות מרוכזים יותר, לקחת צעד אחורה, למקם את עצמם יותר נכון, וגם לשחקן שקרוב אליך לחסום את ההגבה, וזה מה שקרה. למה לעצור את שטף המשחק? הוא ילמד, הוא צעיר. סבר, קוליבאלי. שדו הצליח לעבור שם את אוריאל, בנימין נותן לו ועובר עבר, שזה התיקול נקי של רן בנימין. כן, מסכים איתך. הייתה דחיפה על כתף, אבל בדרך כלל על שריקות עבירות כאלה לא שם. יעקב שיינר שהזכרנו אותו לא היה שורק על דבר כזה. גם הרבה אחרים, אבל אתה יודע, זה לא הופך את השופט של היום ל... פחות טוב או יותר טוב, בסך הכל טל קרמלי עושה עבודה טובה, למעט השער השני של הפועל תל אביב. ספס את הנבדל של רן בנימין. בואו נהיה מהכדור החופשי הזה של הפועל נוף הגליל, מוסיינקו, זה עולה, בנימין מרחיק, עוד הכנסת כדור אל תוך הרחבה, הפועל תל אביב מאורגנת במשחק ההגנה שלה, רבינוביץ' מנסה, טוריאל, מישהו צריך לשחרר את הפלונטר. מוסיינקו, מוסיינקו, בועט גבוה. קודם כל נוף הגליל נראית הרבה יותר טוב. אני חושב שהחילופים של איווניר עשו טוב.
יש כבר יותר איכות בקבוצה, יש יותר ניסיון. יש מתנגד על המגרש. נכון, ודיברנו על זה ואמרנו את זה, ואני חושב שמוטי בעצם די אולי מכה על חטא על הכיף שהוא פתח איתו, אבל הוא מנסה לתקן, וזה בסדר גמור. ועכשיו אמרנו שיש פה פייט, יש פה מאבק. נוף הגליל נראית הרבה יותר טוב. זה לא אומר שהיא לא תעקץ בשלישי, כן? הפועל תל אביב מפעילה את הכנף השמאלית אבל מאבדת כדור בסופו של דבר. בואי קורין, 10 דקות במחצית השנייה. לדגו יש ספסל חבל על הזמן, יש לו פה בכל עמדה שחקן שיכול להיות פותח ב-11. יש קודם כל את רובי לבקוביץ' השוער הראשון ש... בגביע הטוטו, המאמן החליט לתת את ההזדמנות לעידו שרון, טל ארט של דויד קופרמן ואליאם קנצפולסקי, גם רועי אלקוקים, ארי כהן, אחמד אבד שהצטרף, לירן רוטמן, והוותיק והטוב בן סער. כן, אתה תראה סביבות הדקה 60-65, את אבד ואת רוטמן נכנסים למשחק באגפים. פועל תל אביב כבר חגגה זכייה אחת בהיסטוריה בגביע הטוטו, זה היה בליגת העל בעונת 2001-2002. אז 4-2 את ממסמך אשדוד, הפסידה כעבור עונה אחת בגמר גביע הטוטו למכבי חיפה, וב-2011-12 בזמן שאנחנו רואים את הספסל של הפועל תל אביב, היא הפסידה להפועל קריית שמונה בביתות הכרעה בגמר גביע הטוטו. הנה הכנסת הכדור של רבינוביץ', גבוה וחזק. אגב, 2012 זה גם הייתה שנה גדולה של הפועל קריית שמונה ורן בן שמעון. אליפות? כן. פועל תל אביב זכתה אז בגביע המדינה. בן סער מחכה עם צעירי הפועל תל אביב. ספר. אנטוניץ' למקריץ', טוריאל, הוא חכם של סתיו טוריאל, ומקריץ' נסה להכניס את כדור העומק הזה. הנה שדו, יש לו את גיא דהן על אותה כנף, ודהן מגיע, משחרר יפה מאוד את הכדור הזה. אלי איימן, איימן אלי, ועידו שרון שומט, רבינוביץ', אוי איזו טעות של... מתקן. תשמע מה שעשתה כאן, קודם כל עידו שרון מתקן, אבל אני הופתעתי מהשמטה הזו, איך נוף הגליל לא מנצלת? למה רבינוביץ' לא בעט? הוא היה קודם כל צריך לבעוט גבוה יותר, ולא על הרצפה, כי עידו שרון כבר היה במצב שהוא... לא יכול להגיב לכדור בגובה, הוא יצא יפה לכדור, השמיט אותו, נוכל לראות את זה עכשיו, היציאה שלו יציאה טובה בגדול, אבל פה הפריעו לו והוא השמיט, והנה פה אפשר לראות הביתה על הארץ, אם הוא היה בועט אותה, את הביתה קצת יותר גבוה, נוכל לראות את זה פה הרבה יותר טוב. אם כבר אוהד רבינוביץ' החליט לא לבעוט, תגלגל כדור חלש לגיא דהן. זהו, היה מאחוריו, זה היה קצת קשה, הוא היה צריך לבעוט לשער, אבל גבוה, לגובה, לא על הרצפה. עידו שרון תיקן. מזל שלו שהוא לא נפל על הדשא, לחיקה, בסבלנות. אנחנו נכנסים עוד מעט אל הדקה ה-60 בגמר גביע הטוטו בליגה הלאומית, עדיין 2-0 להפועל תל אביב. אנטוניץ' ונאור בדקה השמינית ובדקה ה-27. זה הזמן לחילופים. עידו שרון. נוף הגליל נראית טוב בדקות הללו. קבוצה אחרת לגמרי. שדו מנסה בעיטה לרחוק ואיתו שרון עודף טוב,
והפועל תל אביב מחלצת סגירה טובה של עידו שרון, כדור מפתיע של נבו שדו. כן, כי נבו שדו יש לו את האפשרות שקוליבאלי משחק את הבלם השמאלי לשחק יותר גבוה, ונוף הגליל נראית אחרת לגמרי, אין ספק. ובאמת, חייבים לי להבין, אם מוטי היה פותח עם ההרכב הזה, אני מילה על זה, קלינגר, דיברנו על זה, ששמאמן שהקבוצה שלו מגיעה לגמר גביע הטוטו, צריך לעלות בהרכב החזק יותר שלו. אני אומר מה היו השיקולים. נכון, אבל השיקול צריך להיות פשוט, כשאתה יש לך הזדמנות להיאבק על תואר, וזה עוד 40 אלף שקל לקופת המועדון המתחזלת. נכון, זה תואר. נכון, וזה תואר, אז לך על כל הקופה. תארתם משמע במקרה הזה. ובמקרה הזה אנחנו רואים הלכה למעשה שהרכב הזה, שהוא זה הרכב הראשון בעצם, הוא טוב, הוא מתמודד, הוא נותן פייט להפועל, הוא אפילו יותר טוב מתחילת המחצית הראשונה, השנייה. ויכול להיות, הדבר היחידי שאני יכול לחשוב ולנסות להיכנס לראש של מוטי, זה שהוא רצה להעביר את המחצית הראשונה עם שחקנים טריים יותר, לא לספוג, ואז במחצית השנייה להעלות את ההרכב החזק ואולי לנצח. אבל זה לא קרה. נוף הגליל רוצה שער מצמק. סבר, הכדור הזה פוגע שם לא נעים בפרצוף של רן בנימין. בינתיים אבדולי קוליבאלי. פה נוף הגליל מתחילה מחדש. ברקמן. סבר. יש עבירה על יבגני ברקמן. אדיר לראות את יבגני על קר הדשא. נו, בסדר, לא קרה. אחמד אבן, טל ארצ'ר. עוד מעט יהיו שלושה חילופים, אחמד אבד עומד להיכנס, אני רואה שגם טל ארצ'ר על הרגליים, ולירן רוטמן. כן, צפינו. זה דקה טובה לחילופים. מי שצפויים לצאת, מילה מקריץ', סתיו טוריאל. הנה עוד הכנסת כדור, וגם המגן הימני רועי הרמן. ארצ'ל יוכל לקפוס שם את מקומו. מיד נראה. אחמד אבד ישחק כחלוץ 9 במקום מקריץ', אם זה באמת החילוף. כן. כן, רוטמן ייכנס על המשבצת של טוריאל. משחק לא טוב של טוריאל היום. חייבים לומר זאת. אבל הוא גם בעומס משחקים, ויכול להיות שדגו נותן לו קצת דקות למוח. בכל זאת יש משחקי ליגה. טוב, ואחמד אבד המצטרף החדש להפועל תל אביב. חלוץ הוותיק הזה. הזכרנו את קריית שמונה, בזמנו איזה שרץ כסלב וקופה לא רעה. נכון? זה היה בתקופת... כן. בעונה שברה בעירונית וריה, אחרי שעזב את ריינה, 9 שערים הוא כבש בזכות עירונית וריה. זה נראה שהפועל עברה לשחק עם מערך של 3 בלמים, או שטל ארצ'ל הוא מגן ימני, תכף נראה את זה. לא, הוא משחק על המשבצת של הרמן. כן, כן, מגן צד ימין. נוף הגליל טובה יותר. כדור העומק מיועד לגיא דיין, ארצ'ל מקדים אותו. שדו. שוב גיא דיין. עכשיו סבר. טוב למרכז הרחבה, אבל הפועל תל אביב מצליחה לגונן ועושה את הטעות, ועכשיו סבר שם את זה במרכז הרחבה. הפועל תל אביב מסתבכת, אבל למזלה גדול יש כאן קבוצה שלא יודעת לקבל מתנות. יודעת לתת, אבל <תת-תת>
הכל יכול להתהפך, למרות הדקות הטובות של הפועל נוף הגליל עם הכדור החופשי הזה. לא, מה שקורה במשחק שאנחנו במחצית השנייה, נוף הגליל מרגישה בטוחה יותר, עם שחקנים יותר איכותיים ויותר, שחקני הרכב ראשון, מרגישה יותר טוב, תוקפת יותר, השער היה באמת באוויר. מצד שני נחשפת יותר, וזה הגיוני כי אין לה מה להפסיד. מה זה משנה? זה גמר גביע, זה גמר גביע הטוטו. אם היא תפסיד 3 או 4-0 זה לא משנה. היא רוצה לחזור למשחק, ועל ידי זה שהיא רוצה לחזור למשחק ושולחת הרבה שחקנים, היא תחשף מאחור. אם הפועל תל אביב את המעברים שלה תעשה נכון דרך אבט ורוטמן, היא תפקיע את השלישי. גיל ברדה מכוון את ההגנה שלו. דודו שוב עומד לגחת את הכדור החופשי הזה, דולב אזולאי קיבל צהוב כמו שראיתם. דודו הברזילאי עם ההגבהה, הוא הזה לא מגיע לאחמד אבן. הזכרנו את קריית שמונה, זכה איתה באליפות ב-2012. והנה ההזדמנות של רבינוביץ'. האם הייתה שם נגיעת יד? של יזן השר, זו השאלה. זה לא משנה. אבל בכל מקרה רבינוביץ' היה צריך לעשות את זה הרבה יותר טוב. הוא איחר מאוד במסירה. יש פה צהוב לגיא דהן. תראה, עכשיו צריכה להיות המסירה. ברגע שהוא נגע בכדור בפעם השנייה הראשונה, נגמר הסיפור. ההתקפה הזאת הלכה. שים לב רן. פה הוא היה צריך למסור. הנגיעה הזאת הביאה את יזן נסר לסגור אותו, להגיע לעמדה שלו ולהציל את המצב הזה עבור הפועל תל אביב. עכשיו מוסיינקו עם הכרטיס הצהוב, השני תוך 2 דקות להפועל נוף הגליל. שמע, וזה הסיפור, עם הפועל נוף הגליל בדקות הטובות שלה ובהזדמנויות הטובות שלה לא תבקיע שער מהיר, זה מקרב את הפועל תל אביב לזכייה בגביע טוטו. כן, יש לנו עוד הרבה זמן. לא לא לסגור את המשחק כבר עכשיו, מלובני. אני אומר שזה מקרב. מקרב. רוצים לייצר דרמה, רוצים לייצר פה מתח, ונוף הגליל קרובה להפקיע. היא צריכה לעשות את הפעולות האחרונות. חד יותר, מהר יותר ומדויק יותר. שש לו עד עד ועוד מעט יהיה חילוף נוסף בהפועל תל אביב. קופרמן משאים את החילוף. הפועל תל אביב רוצה את השער השלישי. זן השער מסובב, כדור גבוה, עוד כדור מסוכן, אבל הכדור הזה יוצא לחוץ. ניסיונות של הפועל תל אביב אחרי הרבה מאוד זמן. אדר, ספרי לנו. כן, אז קופרמן היה צריך להיכנס, והאמת שהיה איזשהו לחץ להכניס אותו אפילו בלי שהוא התחמם. אמרו לו, מהר מהר אתה נכנס עכשיו, כי אז נאסר סימן שהוא הרגיש איזשהו קיבוץ בשריר, אבל רגע אחר כך הוא הרגיע את הספסל, הוא אמר שהוא יכול להמשיך עוד, אז כרגע קופרמן מתחמם בצד. יפה, בעיקר שלנו פציעות מיותרות. תודה לאדר. כדור של הפועל תל אביב, שמרוויחה פה עוד כמה שניות, בזמן שאנחנו עומדים להיכנס אל הדקה ה-70. כן, נציין רק שרוטמן משחק... גיל ברם על הספסל של נוף הגליל? אז אני רק מסדר את המערך של הפועל, רוטמן עבר לשחק שמאלה, רוי קורין נכנס לשחק בשמאל, ורוי קורין עבר משמאל לימין, עם רגל הפוכה, שהוא גם כן אוהב את זה, כמו סתיו טוריאל. הכדור, הפועל תל אביב מנסה לבנות התקפה.
אבל זו שוב הפועל נוף הגליל, והיא חייבת להיות הרבה יותר מדויקת לבו שדו בסופו של דבר נגיע אל הכדור. שדו, מוסיינקו, קרן. לא, הכדור הזה לחוץ. פשוט בעיטה גרועה, הכדור בכלל פגע לו בחלק החיצון של הקרסול והסתובב החוצה. גם לא היה מצב לבעיטה. לא חושב ששי מוסיינקו היה צריך לבוא את הכדור הזה, היה צריך לחכות בסבלנות, לתת עוד פס, לנסות ללכת לצד השני. לא בכוח. תל אביב מנסה להגביר קצב בהתקפות שלה. אחמד אבית בעונה שעברה למעשה זכה בגביע טוטו עם עירוני טבריה. היה לו עונה מצוינת. אחת התוספות המעניינות של טבריה אחרי שהוא החליט לעזוב את ריינה. סגנון אחר של חלוץ, אחמד אבית. חייבים להגיד שמילן מקריץ' הוא חלוץ 9, הוא יודע לשמור את הכדור עם הגב לשער ולמגרש, הוא יכול להיות פיבוט כזה. אחמד אבית זה סגנון אחר לגמרי, זה שחקן של עומק, זה שחקן שהוא בכלל, כל הרוב הקריירה שלו היה שחקן כנף, ששחק בכנף שמאל, ימין, הוא לא היה ממש חלוץ, ולאט לאט עם הגיל למתקדם הוא הפך להיות חלוץ, בעיקר ליד חלוץ שני, והוא משחק כחלוץ בודד בהפועל תל אביב, על העומק, על המהירות, פחות שומר על הכדור עם הגב. עולה כמחליף, שיחק משהו כמו 20 דקות, בניצחון 4-3 על הפועל נוף הגליל ביום חמישי האחרון. ועל זה בדיוק דיברתי, על חוסר הדיוק של הפועל. נוף הגליל, כמו שאמרנו, נראית יותר טוב, אבל לא מדויקת מספיק כדי לייצר לחץ על הפועל תל אביב. היו דקות מתחילת המחצית ועד הדקה 58-60, שנוף הגליל השער היה באוויר. הפועל עשתה את החילופים שלה, נבדל. הפועל עשתה חילופים נכונים, רעננה את השורות, ו... די חזרה למשחק והרגיע את הלחץ של נוף הגליל. טוב, יזן השר סיים את המשחק הזה, הוא לא יכול להמשיך. דיוויד קופרמן יחליף אותו. גם קוליבאלי כבר... קוליבאלי בחור צעיר. צעיר צעיר, אבל הוא לא שיחק במקצבים האלה. אל תשכח שהוא בא מנוער, והוא לא שיחק במקצבים האלה הרבה זמן. קוליבאלי מיד ירד. השחקן המצטיין של המשחק. היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. בפעם הבאה כששואלים אתכם למה הבינלאומי, תגידו, הם מנהלים את הכסף שלי טוב יותר. חפשו, הבנק הבינלאומי. ההזמנה המוקדמת בסלקום החלה. סדרת אייפון 16 החדשה. מזמינים היום ומקבלים לפני כולם. Columbia, Omnimax Fusion Performance, Maximum Energy, Maximum Comfort, Columbia. מפוח? לך על הנטר. הנטר. אל תהיה ילד. דיוויד קופרמן ייכנס במקום יזן השר. משחק טוב של יזן השר. במיוחד המחצית הראשונה. נכון. המחצית השנייה אי אפשר לציין כרגע אף אחד בהפועל תל אביב. לא פתחה טוב את המחצית השנייה, אבל יזן השר היה לו משחק טוב. ברדה. ברקמן. מין אנטוניץ', דור מעניין של אנטוניץ', פועל תל אביב יכולה לשלש, אין שם עבירה על אחמד אבית וזאת תהיה קרן. פעולה טובה של רוטמן. אחמד אבית עושה תנועה לקצר, אבל ברקמן עם הניסיון שלו גם עושה תנועה לקצר וחוסם את האפשרות להפקיע. נרלקס ייכנס בחילוף האחרון במקומו של אבדולי קוליבאלי. נרלקס גדל בהפועל תל אביב בשחקן נוער. לא רק בנוער, גם בבוגרים.
בבוגרים. שיחק גם בבוגרים, נכון. זה החילוף החמישי והאחרון. קורין, ברגל ימין, מוותר על הביתה. רוטמן שם. יותר מדי בצפיפות, הדריבלים האלה מיותרים. אין שריקה של קרמלי. ומסי דגו תופס את הראש, ואומר שם לקרמלי, אני לא מאמין שאתה לא שורק. תאמין, מסי, הוא לא שרק. סלאח פה עם הפועל תל אביב ליגה, נכון? ב-2017-18. כן. המשיך איתם אז גם בליגת העל לפני שהוא עזב לליגת המשנה ברומניה. מה רביעית שלו בהפועל נוף הגליל? שדו? סבר? רבינוביץ', רחוק מאוד מהשאר, ניר רבינוביץ', אוהד רבינוביץ'. יודע מה מעניין אותי עכשיו מלובני? החילוף החמישי של הפועל תל אביב. אני חושב שרוי קורין צריך לצאת. אני חושב שהוא עייף, הוא כבר משחק שני ברציפות שלו תוך כמה ימים. זו דעתי. מעניין אותי לראות אם בן סער יקבל דקות או שלא ישותף כלל וכלל. גם את בן סער זה מעניין, הוא כל הזמן מעיף לבת נסל. הייתי מכניס את בן סער לעמדת החלוץ, מעביר את עבד לכנף ומוציא את רוי קורין. בינתיים סבר. ראיתי שם עבירה של דודו וגם טל קרמלי רואה את העבירה הזו. וזה יהיה כדור חופשי. גיידן התאושש בנוף הגליל. נוף הגליל. אני לא מבין בשביל מה גיידן צריך את זה. הוא לא אוהב את הדריכה, אני מבין. אבל מי יותר להיכנס פה לטרשטוק? זה נכון. נוף הגליל צריכה שער עכשיו. מיידית, בדקות הקרובות, עד הדקה ה-80 כדי לחזור למשחק. אחרת הפועל תחנוק את המשחק כמו שנקרא. סיין כל יד הכדור החופשי הזה של הפועל נוף הגליל, 78 דקות, הוא מעדיף את הכדור הקצר הזה. שדו, כדור טוב, עידו שרון במקום. כן, מיקום טוב של עידו שרון, נגיחה לא חזקה. הייתה הגבעה טובה. עודף אז אולי עלה טוב אל הכדור הזה. כן, אבל תראה, אין עוצמה בהגבעה, אז גם אין עוצמה בנגיחה. אתה רואה, אין לו מספיק יכולת לייצר נגיחה חזקה שתפתיע את עידו שרון. יש כאן עבירה של רבינוביץ'. מוטי משתגע, אבל הייתה עבירה. אצל מוטי וניר, המושג עבירה, זה דרגה מאוד גבוהה. סובייקטיבי. כן, במקרה שלא מאוד. הוא רואה את הדברים אחרת. תראה, אתה מסתכל על זה, באמת, זה נראה כאילו לא ממש איזה עבירה, אבל נגיעה קטנה ברגל, זה פאול, והשופט קרוב, האמת, זכותו של קרמלי שהוא קרוב לאירועים. גם במצב הקודם שדגו השתגע עליו, הוא היה קרוב, והוא החליט מה שהוא החליט. טוב, בן סער כבר לבוש בחולצת משחק, 14 על הגב, הנה ההזדמנות של הפועל תל אביב. רוטמן, אני מצפה ממנו להרבה יותר במצב כזה, שהוא מגיע לשחקן ברמה שלו, עם היכולות שלו, אתה מגיע לכדור בצד, כל כך נכון, כל כך יפה. נכניס כדור חזק מסביב להגנה, לא מספיק טוב.
ליאון סבר מוצא שם יפה מאוד את נבו שדו, וזה חוזר לסבר לקס. הזדמנות, לקס נותן את הכדור הזה לשדו. נגיע, נגיע. שדו עושה את זה בנגיעה אחת, מעלה כדור טוב, מי יגיע מנוף הגליל אל ההזדמנות, אף לא אחד, וזה מתחיל מחדש. ראית את ההבדל שאתה מגביע בנגיעה ולא עוצר ולא מחכה, שדו עם הגבעה, קבוצת מהכלל. אז אולי דאר, ספרי לנו מי יפנה מקום לטובת בן סער. כן, אז מסתמן שרוי קורין יצא, בן סער ייכנס בעצירה הבאה של המשחק. תודה. טוב, קיבל את המלצה שלך. כן, כן, הגיוני מאוד, נכון. הוא עייף, הוא כבר לא סוגר את השחקן שלו. שדו בצד שמאל עושה מה שהוא רוצה במגרש. ורוי קורין צריך לצאת כבר 10 דקות קודם. והנה איבוד הכדור הזה של ברקמן. רוטמן, צריך ללכת אחד על אחד. אחמד עבד, רחוק מאוד מהשאר. בנימין. בן צער כל כך רוצה להבקיע, הוא רק מחכה שכבר... כדור יצא החוצה. ברור, שיוכל להיכנס. בן צער שבאביב 2006 עזב את הפועל תל אביב כנער בן 16 לצ'לסי. ומאז עשה קריירה מפוארת, ועכשיו הוא ייכנס במקומו של רוי קורין. כן, ואחמד עבד כנראה יעבור שמאלה, ורוטמן יצטרך, לדעתי זה נכון גם לדגו, לא לתת לעבד לרדוף אחרי שדו, כי שדו זה השחקן המסוכן, אלא להעביר דווקא את רוטמן ימינה. אני רואה שעבד עושה את דרכו... רגע, הוא עוד לא מבצע את החילוף כי יש שחקן... נכון, ואני רואה שאליאם קנצפולסקי עומד להיכנס. אוי, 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 בן סער משתגע. שמע, איזה חוסר מזל. לא, אבל... יש פה מאומה על הדשא. דודו שם. תראה. עם מוסיינקו. הוא מתח שם את השריר. גוני נאור. גוני נאור, ו... דגו לא יכול להכניס את בן סער עכשיו אם הוא יוצא החוץ. הוא חייב קשר אחורי. אז בן סער לא ישחק היום כנראה. טוב, אני רואה שקודם כל יבדקו פה מה מצבו של גוני נאור. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. יש פנדור, אפשר לעבור. מניו יורק לישראל, הקולקציה החדשה של קנט קול, להשיג עכשיו בחנויות המותג וחנויות המשביר. Take your adventure to the next level. BMW F900 GS החדש, עכשיו באולמות התצוגה. M-Trade, אפליקציית המסחר בבורסה המתקדמת ביותר. מורידים וחוסכים בעמלות המסחר. מיטב טרייד. טוב, רצה להיכנס בין סער הדר וזה לא הסתייע. הדר לא שומעת אותנו. עד שהדר תשמע אותנו ותעלה לשידור. אתם שומעים אותי? או, עכשיו אנחנו שומעים. אוקיי, אז אני אומרת, בן סער כמובן מאוכזב, אבל גוני נאור לא יכול להמשיך תופס את הירך האחורי, הוא יטופל כרגע על הספסל, ולכן אליאם קנצפולסקי נכנס במקום בן סער ועל חשבונו של גוני נאור. תודה. כן, לא נעים. כן, לא נעים. לא נעים, אבל אני הסתכלתי על בן סער, ואני חושב שהוא מתנהג באצילות. הוא גם לא, הוא הבין שיש בו... הוא גם ברח את... בוא, תעזוב, הוא יכול היה להיכנס ולמשוך את רוי קורין ואת דודו קצת יותר אחורה, בסך הכל מה נשאר? 7 דקות, קצת תוספת זמן, 2-0. אבל אני מבין את דגו, ואני חושב שבן סער התנהג מאוד יפה, הוא עודד את אליאם, ונתן לו מילה טובה. ואתה יודע שהוא עוד יכול להיכנס למשחק היום. אם תהיה, לא, אין הערכה, זה ישר ביטות אחרה 11 מטרים. אה, אוקיי. כן, זה הוא כבר לא ייכנס למשחק. זה אין הערכה. לא, לא. אז הוא כבר לא יסכים. לא. ניסיתי. אני יודע, אתה עושה הכל שהוא ישחק, אני כבר הבנתי. אה, לא נעים, אתה יודע, הוא כבר עמד להיכנס, וראה את עצמו מפקיע ורץ וזה.
הפועל תל אביב מתקרבת לתואר הראשון שלה בליגה הלאומית, והכדור של עידו שרון בסופו של דבר נעדף ומורחק ומגיע למוסיינקו. הנה לקס עבד, אחד הסוף, לאחד הסוף אחמד עבד עכשיו, יודע לזוז עם הכדור. הנה אחמד עבד מולו ז'ניה ברקמן, הוא מכיר אותו מצוין. כדור טוב למרכז, ההזדמנות של הפועל תל אביב. אוי, זה בעיטה. והכדור החלש הזה, בסופו של דבר, ניבט לחוץ. קודם כל דיברנו וצדקנו שרוטמן הולך ימינה ולא אחמד עבד, כי רוטמן הוא יכול להתמודד עם נבו שדו, שכל הזמן יוצא קדימה, הוא ממש משחק בכנף שדו. והפועל צריכה לתת עליו עזרה מהצד הזה, אז... לא, בעצם עבד נשאר חלוץ. אני עוד תחת רושם אחר. כדור מסוכן! שדו לא הגיע אל כדור הרוחב הזה שהיה ספק ביתה לשער. ההזדמנויות של אוהד רבינוביץ' והחברים בכחול. הקהל של הפועל תל אביב מתחיל את החגיגות כשאנחנו בדקה ה-86. זמן עוד יש במשחק הזה. כן, תהיה גם תוספת של 5-6 דקות. מי שיניק הערב את פיה טוטו בליגה הלאומית. איזה כדור גדול! הצלה של עידו שרון אחרי הבעיטה האדירה, פשוט אדירה של אמיריאן. בעיטה אדירה והצלה עוד יותר אדירה. והפועל תל אביב משחקת באש. דודו סמפאיו פה איבד כדור, דגו משתגע מהכדור הזה. בושדו מקביה. מי שיניק היום את הגביע, ואנחנו תרב נשלים את זה, הכדור שוב גבוה, גיא בניסו, סמל ראשון גיא בניסו מסיירת גבעתי, חייל פצוע ממלחמת עזה, גיא בן ה-23 נפצע בנובמבר האחרון, והיום הוא יהיה כאן אחד מ-52,000 פצועי צה"ל מאז השבעה באוקטובר. ההזדמנות הזו הנוספת, דהן, דהן על קר הדשא, וגם איתו שרון בא ולוקח. כן, אבל הפועל תל אביב צריכה טוב טוב לבדוק את עצמה למחצית השנייה. היא פשוט, אתה יודע, אפשר לייחס את זה גם לחילופים של יווניר, שבעצם העמיד קבוצה חדשה לגמרי. צלה גדולה של איתו שרון, נרנים מאוד, גם הביתה של אמיר היה. תשמע, הוא אמנם הכדור למרכז השער, אבל... ערני מאוד וגם פועל נכון, עודף את הכדור, לא מנסה. אגב, את גיא בניסו, הפצוע של סרט גבעתי, שיהיה כאן איתנו ערב ויעניק את גביע הטוטו למנצחת במשחק הזה. נמצא בתהליך שיקום בתל השומר עם העזרה של ארגון נכי צה"ל, שמפעיל היום 5 מחוזות ו4 בתי לוחם שמטפחים שם לא מעט ספורטאים במסגרת השיקום שלהם. מדהים. יש שם שריקה לעבירה, זה יהיה כדור חופשי. עבירה הזו על גיא דהן, והצהוב לאליאם קנצפולסקי. עבירה הזו מחור, מצדיקה צהוב. עומדים להיכנס אל הדקה ה-90. שגיא דהן מתכנן לבעוט את הכדור הזה בעצמו? בטוח. יש לו בעיטה טובה. יבגני ברקמן בא לתת שם איזה טיפ. עם הבעיטה הזו, כדור טוב, אבל עידו שרון מחכה, כדור חלש. אי אפשר להגדיר את זה כדור כן, טוב. כן, זה לא כדור טוב. בעיטה... חוזר בי מהרחבה. רפה. רפה מאוד. הוא גלגל את הכדור כן, בסך הכל. בעיטה כזו צריך לבוא עם עוצמה, לבוא את הכדור חזק. הוא מצא את הפרצה בחומה של הפועל תל אביב. למרות שפרצה קוראת לגנב, אתה יודע, וגנב כשקוראים לו, הוא בא. הוא בא, בדיוק.
לא שלי, זה של הגשש החיוור. חבר, מי בבית יודע מי זה הגשש החיוור? מי שלא יודע, חפשו בגוגל, אתם חייבים לדעת. תגזים. יש חבר'ה צעירים שלא מכירים. גם אני מופתע כשהם לא מכירים, אבל מה לעשות? ברקמן, רבינוביץ', שדו, סבר. נוספת זמן, כמובן. אנחנו גם שוב על הביוקר, כמו בבלומפילד ביום שני. ברקמן מקביע, כדור הזה, נלקח על ידי ריאן. שחקן שהגיע להכי הרבה מצבים הערב בזכות הפועל נוף הגליל. מאוד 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 מרשים אותי. בעיקר יותר קל לו במחצית השנייה כשסביבו שחקני הרכב, שחקנים יותר טובים שהוא רגיל לשחק איתם. והוא בעצם היחידי שסיכן את השער של הפועל תל אביב היום, גם במחצית הראשונה וגם במחצית השנייה. עוד שש דקות. זה הזמן שמפריד בין הפועל תל אביב לגביע הטוטו הראשון בתולדותיה בליגה הלאומית. עונה שלישית בהיסטוריה של הפועל תל אביב בליגת המשנה. ידע בעונת 87-88 אחרי עונת סיוט והפסד, הזכרנו בגמר גביע המדינה למכבי תל אביב. ידע בסיום עונת 2016-17 ירדו לנקודות, אל תשכח. נכון, עונת 2013-14. הנה הכדור הזה שמטייל ונוחת שם, יוצא לקרן לדעתי. הייתה צריכה להיות פה ענפת דגל. אבל לא הרים דגל. נוף הגליל במחצית השנייה. ב-2016-17. כן, הם ירדו כי הורידו להם 9 נקודות. 9 נקודות. נוף הגליל במחצית השנייה, קצת טיפה יותר מזל, יותר חדות והחלטות נכונות, הייתה יכולה לכבוש פה 2-3 שערים. ב-87-8, נדמה לי שהפועל תל אביב ירדה לראשונה, זה היה עוד בתקופת ההסתדרות, אם אני לא יודע. נכון. שנהיה לי. בן ברנר. בן ברנר. מתגעגעים לאלי כהן, קוקוסים בבית. הפך שולחן, מה הוא עושה? שולחן. ירדה ב-88-89, לא 87-8. אני אגיד לך למה אני זוכר את זה. כי ב... לא, זה היה ב-89-90 שמכבי חיפה זכתה באליפות. זוכר נכון? ב-89-90 או 88-9. כשאנחנו זכינו במכבי חיפה באליפות, הפועל תל אביב ירדה. 89. 989. מה קורה שם? מה בלגן? יותר לחלוטין. מה הולך שם? וטל כרמלי צריך לשלוט באירוע הזה. קורין על הרצפה. כן, כן. אז אין בעיה. שיתנו לקורין להתאושש. אדר, מה קורה שם? אדר? אדר מתרחקת ממאומות. היא צודקת. היא צודקת. שומעים אותי? בטח. אז אני אומרת, רוי קורין נשכב ממש על הקו, סובל מכאבים, מקבל טיפול, שחקני נוף הגליל לא אהבו את זה, רצו שהוא יצא מחוץ לקו כדי שהמשחק יוכל להימשך. בסופו של דבר צהוב אחד נשלף לספסל של הפועל תל אביב. כן, וגם ליבגני ברקמן.
פה תוספת על התוספת, אנחנו סוגרים 5 דקות, נגיע לאזור 10 דקות של תוספת זמן. כן, קל. ברכמן מעלה את הכדור הזה, ינסה להגיע דהן וגם ימיר יען, הנה דהן, רבינוביץ', איזה זינוק נאה. זה היינו אומרים שזה זינוק, אתה זוכר את יוסי רוט הצלם? כן, זה לפוסטר של יוסי רוט. אבל בסדר, יופי, הוא ערני, הוא... ביתה יפה של אוהד רבינוביץ'. כן, משחק טוב של עידו שרון. שקיעה אחת שהוא תיקן אותה. בניגוד לעונה שעברה, שאני חס וחלילה לא, אני לא חושב שלרוי ברנס יש חלק אפילו לא קטן בכל ההתנהלות במשך העונה שהביאה לירידת הליגה של הפועל תל אביב, ועדיין השנה להפועל תל אביב יש שלושה שוערים, שוער שני מאוד מאוד מוכשר, הוא עידו שרון. ורובי לבקוביץ' אחד. כן, שהוא השוער הראשון. עם הניסיון שלו. אבל אתה יודע מה קרה בשנה שעברה. כן, אבל אתה יודע, הפילו תיק לדעתי באופן... ברור שהפילו תיק, אבל עדיין שוער צעיר, שחסר ניסיון, שהולך למעמד כזה... הנה כדור ה... עזוב, זה לא יקרה. כדור הרוחב הזה מאוד לא מדויק. מה אתה מצפה ממנו? שמה, שישאיר את הפועל תל אביב בליגה שהוא בחיים לא שיחק בליגת על? בשניים, שלושה משחקים אחרונים. אגב, יש פה עדיין אקשן על המגרש, וטל קרמלי שוב בא, בא להפריד. שוב מוסיינקו, עמרן בנימין. אנחנו עומדים לסגור 7 דקות. טל קרמלי יוסיף את הזמן על המאומה שהייתה כאן. ושוב, בנימין ומוסיינקו. כדור של הפועל נוף הגליל שלא מצליחה להבקיע היום שער, ומוטי וניר קיווה לראות את הקבוצה שלו במחצית השנייה חוזרת למשחק, היא הייתה טובה יותר משמעותית מהמחצית הראשונה. שתי מחציות שונות לחלוטין, אבל אם אתה לא כובש, שתי מחציות מנוגדות. עכשיו רוי קורין שם לדעתי מתיחה במפסעה, ובשבילו שלא מדובר במשהו ברציני. אנטוניץ' עם כדור חוץ. אנחנו כבר בדקה השמינית של התוספת. בתשע, בדקה תשיעית הוא שם. עולב אזולה. מזיר את זה לגיל ברדה. בוא ניסיון לשלוח את דהן קדימה. כבר מוכן עם המשוקית. אז אולי ברקמן נטש את עמדת הבלם, כבר לשחק חלוץ, וטל קרמלי מסיים את הערב הזה. הפועל תל אביב זוכה בתואר הראשון של העונה בליגה הלאומית. הפועל תל אביב מחזיקה את גביע הטוטו הלאומית בפעם הראשונה בתולדותיה, ונזכיר שבעונה שבה עירונית ורש שזכתה בתואר סיימה את המסע בליגת העל. זה בדיוק מה שמסי דגו והפועל תל אביב רוצים לעשות. העונה 2-0 מנצחת הפועל תל אביב את הפועל נוף הגליל. כן, אז כמו שאמרנו, מחצית ראשונה טובה מאוד של הפועל תל אביב במעמד צד אחד. אפשר לייחס את זה לרכב המשני שאלה מוטי וניר, אפשר לייחס את זה ליכולת טובה של הפועל תל אביב. במחצית השנייה איווניר מבצע 4 חילופים, 3 במכה אחת במחצית ועוד חילוף נוסף לאחר מכן, משנה את הקבוצה, קבוצה אחרת לגמרי, טובה יותר מהפועל תל אביב, מגיעה למצבים, לא מספיק מרוכזת, לא מספיק מדויקת וגם לא כובשת. ונראה שבקרב על מי עבד יותר טוב על ההגנה השבוע, דגו ניצח את איווניר. כן, הפועל תל אביב לא סופקת, זו כבר בשורה מבחינת מסי דגו, שעידו שרון היום הוא השוער ששמר בהצלחה על רשת נקייה, ומסי דגו מסמן וי ראשון לעונה הזו, אבל הוא יודע שהוי המשמעותי זה מה יהיה כאן בחודש מאי, איפה הפועל תל אביב תהיה בפלייאוף העליון,
במקום הראשון או השני, הם רוצים מקום ראשון. אחמד עבד, השחקן המצטיין של המשחק. היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. מרימים כוסית? תרימו כמו שצריך עם פן המשקאות. מגוון מבצעים לחג בסניפים ובאתר. קטרפילר, הנעליים, גו בוטלי, להשיג בגלי, רשת הנעליים של ישראל. מסעדת הדסון, סטייק אמיתי, אוכלים רק בהדסון. הדסון, הבית של הבשרים. ההזמנה המוקדמת בסלקום החלה. סדרת אייפון 16 החדשה. מזמינים היום ומקבלים לפני כולם. חדש, דוריטוס אפטר דארק, בטעמים פלאפל וטאקו, במהדורה מוגבלת ונועזת במיוחד. שתזכו למצבים רבים, בישולים קשרים, נגיחות רכות. פאול שופט, שפתיים ישרקו. הפועל תל אביב משלימה הערב את הזכייה בתואר הראשון של העונה. זכתה פעם אחת בהיסטוריה בגביע הטוטו לפני 22 שנים בליגת העל, הערב היא עושה את זה בליגה הלאומית. אבל זו בהחלט עבורה השלמת משימה ראשונה, והפועל תל אביב משבוע לשבוע נראית טוב יותר ויותר, אבל עדיין יש לא מעט מה לתקן, ומסיידגו יודע, אבל הוא מצליח בינתיים לבנות כאן קבוצה יעילה לליגה הלאומית. אנחנו עם כמה הודעות ועוד מעט נהיה פה גם עם ענפת הגביע ועם כל הסיכומים מנתניה. אדום עולה הערב כאן בנתניה, והעודים של הפועל תל אביב שלא הפסיקו לעודד ועשו את זה בצורה מריבה ומרגשת. חוגגים את התואר הזה, ואמרנו גם 140 אלף שקלים, 170 אלף שקלים בסך הכל. שתי הגבוצות שהגיעו לגמר כל אחת עם 130 אלף שקלים ועוד 40 אלף שקל למנצחת. זה השווי של גביע הטוטו בלאומית. אני חושב שצריכים קצת לשדרג את הפרס הזה, בטח בלאומית. לא בהרבה, אבל לשדרג. נכון. יש לטוטו ולפעל הפייס ולטוטו בעיקר מספיק כסף, אבל אין מה להגיד, הוא גם, הוא גם משתמש בו בהרבה דברים טובים וחשובים. זה לא המטרה העיקרית, הפרס הכספי. התואר הזה הוא חשוב מאוד, הוא נותן וייב טוב בחדר הלבשה בכלל מסביב לקבוצה. זה כבר טוב להתחיל את העונה עם תואר, גם זה קביע הטוטו, זה יפה מאוד. תואר ראשון למסיידגו, נותן ביטחון גם לשחקנים, גם לצוות המקצועי, למאמן. זהו, באמת. אגב, הסתרנו את הירידה, אז נעשה קודם כל את התיקון. אמרנו, ירדה בסופו של דבר ב-88-89, כי עונה לפני כן היא זכתה באליפות ה-11 ב-1988, ומאז הוסיפה עוד שתי אליפויות. זה כבר היה מאוחר יותר. היום היא מוסיפה למאזן שלה את גביע הטוטו בלאומית בהופעה הראשונה שלה בגמר המפעל הזה. חנות אחרונות כאן לקראת הטקס. אנחנו עם הדר יעקובי שנמצאת ברחוק משחקני הפועל תל אביב. נכון, אז נגיד השחקנים כבר עם המדליות על הצוואר, בשונה מבדרך כלל לא יהיה כאן טקס הענקת מדליות, אלא רק טקס הענקת גביע. לא תראו כאן גם קונפטי או זיקוקים, הכל לאור המצב, במנהלת מנסים לעשות את זה יותר צנוע הפעם. גם צנוע וגם להתקפל, יאללה, כמה שיותר מהר. אנחנו לא בימים רגילים. אנחנו עוד נסכם, זה נכון. לא, לא אנחנו, הקהל. צודקים, רוצים להעניק ושנכון, ולשחרר. אנחנו הביתה, יהיו מוכנים לדברים. גם לא תקופה שצריך לחגוג יותר מדי. נכון, מסכים איתך לגמרי. תקופה קשה מאוד, מאתגרת מאוד, ומחזקים לנו עוד ימים מאתגרים. ויש לנו 101 חטופים וחטופות שאנחנו כל כך רוצים לראות אותם, כבר חוזרים הביתה ומחכים שממשלת ישראל תחזיר את החטופים הביתה מהר, ממש יותר מהר. נערך כאן לקראת טקס הענקת הגביע, ונזכיר שוב סמל ראשון גיא בניסו מסיירת גבעתי שנפצע במלחמה בעזה, יעניק היום כאן את גביע הטוטו לקפטן הפועל תל אביב גורן אנטוניץ', שיזכה לכבוד הזה. גיא בן ה-23 מנתניה,
נפצע בחודש נובמבר לפני כמעט שנה ונמצא מאז בהליך שיקום ארוך אחרי הפציעה שלו בעזה. 52,000 פצועי ופצועות צה"ל. איזה כבוד. וכוחות הביטחון מלווים על ידי ארגון אחרי צה"ל. כל הכבוד, ובאמת כל הכבוד למנהלת הליגה, לשיתוף הפעולה עם ארגון אחרי צה"ל, גיא בניסו מולנו, שינו זוארץ, יושב ראש ההתאחדות, עם ארז קלפון, יושב ראש מנהלת הליגות. שגיא בניסו כאן ושהוא על הרגליים, הוא הולך על הרגליים והוא הולך. איזה גבר, באמת אושר גדול לראות אותו כאן. יש גם מאיר ברדוגו מהטוטו נמצא כאן. גיא בניסו פועל תל אביב עם הצוות המקצועי בראשותו של מסי דגו ועוזרו דושן מטוביץ' וסלים טועמה מנהל הקבוצה, כולם יחד כאן יעלו בכדי לקבל את גביע הטוטו מסמל ראשון מסיירת גבעתי, גיא בניסו. קפטן של הקבוצה רובי לבקוביץ', למרות שהוא היה במשחק הזה הקפטן, ואני שמעתי על הבחור הזה, הוא היה השחקן המנהיג והקפטן אצל המאמן של מכבי, נכון, אצל אזטיץ', אומרים שהוא גם המליץ עליו, כן, זה אני לא יודע, אבל בקבוצה הסרבית שלו בצ'קה טופולה, ובאצילות הוא נותן לרובי לבקוביץ' להניף את הקפטן. יפה, כל הכבוד. רובי לבקוביץ' שהיה ללא סרט הקפטן, כי הוא היה לספסל, ורובי לבקוביץ' יקבל את גביע הטוטו ויניף אותו יחד עם החברים שלו מהפועל תל אביב. חיבוק עם גיא. חיבוק עם גיא בניסו. נצליח את הרגע הזה, איזה כיף לראות את גיא כאן, גיא בניסו, סמל ראשון מסיירת גבעתי, ורובי לבקוביץ' והפועל תל אביב הערב הזה כאן בנתניה, הם מחזיקי גביע הטוטו בליגה הלאומית לעונת 24-25. הערב הזה אדום עולה בנתניה. כן, ברכות להפועל תל אביב, עשו דרך יפה בגביע הטוטו, ניצחו חלק בשלב הבתים, עברו קצת פחות חלק בשלבים המאוחרים וזכו בצדק היום למרות מחצית שנייה פחות טובה. פועל תל אביב מנצחת ערב 2-0 את הפועל נוף הגליל. יש פה, אני חושב, משהו כמו 4,000 מועדים של הפועל תל אביב שחוגגים ורוקדים, אבל יודעים שהם רוצים לחגוג בצורה הרבה יותר גדולה בחודש מאי. מנה ראשונה. כשהפועל תל אביב, או אם הפועל תל אביב, תעמוד במשימה שלה. תראה, חייבים להגיד שלהפועל תל אביב שחקנים טובים, אבל זו לא קבוצה שתדרוס את הליגה. זו לא קבוצה כרגע כמו שהיא נראית היום. ויש עוד קבוצות טובות בליגה, לא נשכח את זה. אני אומר לך, בליגה לאומית זה לא נראה כמו קבוצה שתדרוס את הליגה ותעלה בפער, כמו שעשתה אשדוד, מכבי פתח תקווה בשנים האחרונות.
זה יהיה משהו כמו טבריה בקריית שמונה השנה, על הקסקס, על הגחון, ככה זה נראה, אלא אם כן פתאום הם התחזקו בעוד כמה שחקנים, אבל זה לא נראה שהם הולכים לטרוף פה את הליגה. ונזכיר קודם כל יום שני הקרוב, פועל תל אביב תפגוש את המושלמת היחידה בליגה, הבדודה הקטנה, הפועל כפר שלם, שנכון, שניצחה 5 משחקים ב5 מחזורים, כל הכבוד, ונראית מעולה מתחילת העונה הזאת, כל הכבוד של נועם שוהם, מול הפועל תל אביב בבלומפילד ביום שני הקרוב. בערב הזה הפועל תל אביב עם גביע למזכרת, מסיידגו לא ישכח את הערב הזה. תמיד הפתיחה שלו הייתה לא פשוטה בהפועל תל אביב, גם שידרנו אותו במשחק הבכורה בהפסד לראשון לציון, וגם אחר כך זה לא כל כך הלך, ועכשיו זה נותן ביטחון, זה נותן הרגשה טובה, עם ניצחון בגביע, בליגה, ועכשיו ניצחון בגביע הטוטו בגמר. זה תור שני שלו, זכה עם מכבי חיפה לפני עונה באלוף האלופים, בעונה שעברה. כן. והעונה הזו, הנה, כבר גביע הטוטו הלאומית, עם הפועל תל אביב. יפה. בוא נשמע את מוטי וניר עם הדר יעקובי. מוטי, קודם כל, איך התחושות בסיום המשחק? תחושה, מוכזבים, מוכזבים מעצמנו. דעת, מאמנים, לא תמיד הם מאמנים אנשים, לא אנשים, אבל לא תמיד מדברים בצורה ישירה וכנה. ולפעמים מאמן גם טועה, ואני חושב שהאחריות בסופו של דבר על ההפסד הזה היום היא שלי. עשינו הרכב שלא התאים למשחק הזה. חשבנו על משהו שישבש קצת להפועל את המשחק, אבל זה לא היה נכון. זה לא היה נכון, והמחצית הראשונה האיומה הזאת היא עלתה לנו בסופו של דבר בהפסד, כי שבמחצית השנייה חזרנו להרכב החזק שלנו, אז ראינו שאנחנו קבוצה לא פחות טובה מהפועל תל אביב. אני חושב שאם היינו נותנים גול באיזשהו שלב של המשחק הזה, גם היינו חוזרים אליו. אז גם אנחנו צריכים להסתכל על עצמנו ולהודות בטעויות. זה הייתה טעות, זה היה דבר לא נכון, וחבל. מעריכה את הכנות, בוא ניכנס קצת יותר לעומק. דקה 20 אתה עושה חילוף ראשון כבר. מה לא אהבת? מה חיפשת לתקן? לא, החילוף הראשון היה, השחקנים לא כך הבינו מה רצינו מהם. כאילו, שינינו קצת את הצורת משחק שלנו. בעצם ניסינו לשחק 3-4-3. וזה לא עבד, ולא רציתי לעשות מהפכה גדולה מדי במערך הזה, אז מה-3-4-3 הכי נוח לעבור ל-4-4-2. וגם כשעברנו לזה היו שחקנים שלא הבינו למה עברנו. עכשיו אתה מנסה לצעוק לשחקנים פה ויש כזה רעש, קשה מאוד להסביר להם. והתפללתי שזה ייגמר במחצית שיהיה 2-0, שלא יהיה יותר, כי ב-2-0 אני יודע שזה לא משחק גמור. וזהו, במחצית עשינו את החילופים, עשינו סדר בקבוצה, עלינו לשחק, שיחקנו כמו שאנחנו יודעים. בשבילי המחצית השנייה סוף סוף הזכירה לי את הקבוצה שלנו מעונה שעברה. אנחנו נחלשנו מעונה שעברה, אין פה בכלל ספק, אבל לפחות בחצי השני זאת הייתה נוף הגליל שאני רוצה לראות. כמה אתם מאוכזב מזה שאתם יוצאים מכאן בלי תואר, או שגביע הטוטו אז פחות נורא? מאוכזב, קודם כל ידענו שאנחנו פוגשים היום קבוצה יותר טובה מאיתנו, לפחות בשלב הזה של העונה. ולא שהפסדנו היום לאיזה קבוצה חלשה שהיינו צריכים לנצח. ידענו שאנחנו באים למשחק קשה. הפועל תל אביב עושה חילופים שבליגת העל לא עושים. בליגה לאומית הם עושים חילופים שלא עולה הרבה קבוצות בליגת העל. עכשיו אני לא מסתכל עליהם. אני פשוט אומר שאנחנו רצינו, אבל לא הצלחנו. לא סוף העולם. אנחנו חיים במדינה שסביבנו קורים דברים כל כך יותר חשובים, שהפסד בגביע הטוטו, תאמיני לי, הוא אפילו לא מדגדג לי את האצבע. צודק ב100%, תודה רבה. טוב, מוטי וניר בדברים גלויים וישירים. כן, יפה מאוד שהוא אמר את זה. הוא גם ניתח את זה בדיוק, אחד לאחד. וגם אנחנו דיברנו על זה במהלך השידור. ומוטי מצד שני עם כל הניסיון שלו, אני חושב שבגמר גביע הטוטו, באפשרות שיש לך לקחת תואר, ציפיתי ממנו שלא יעשה את הניסיון הזה. יכול לעשות את זה בליגה, בחצי גמר גביע הטוטו,
אבל הוא דיבר יפה מאוד, וכל הכבוד לו, והוא לקח על עצמו את האחריות. עכשיו, מסי דגו. מסי, תואר ראשון לעונה, וי ראשון על המשימות שלך, איך התחושות? תחושות מדהימות, כיף. כל תואר בסוף זה תואר, וצריך באמת להתענג עליו. זה היה הדבר הראשון שרציתי ואמרתי לשחקנים, מהרגע הראשון שהגעתי, שאנחנו צריכים להגיע לגמר, הגענו, עשינו את זה. זהו, צריך לשמוח היום בלילה, ממחר לחשוב על כפר שלם, משחק טוב, אבל יש לנו עוד כמה ימים ליהנות מהניצחון הזה. עכשיו שאפשר ליהנות, אפשר גם להודות שהגעתם לפה עם הרבה לחץ וחשש, מה היה קורה אם? לא, לא, כי עוד פעם, יש לחץ של ליגה, יש לחץ של גמר, זה באמת משהו אחר לגמרי, ואני שמח שבאנו טוב, פתרנו את המשחק מדהים, הגענו להרבה מצבים, שמח שיצרנו שני שערים, יכלנו יותר, אבל לא צריכים להיות חזירים, בסוף צריך לנצח, עשינו את זה, אני מאוד גאה בשחקנים, אני מאוד שמח, אתה יודע, למרות שזה גמר גביע טוטו וזה ליגה לאומית, והרבה אנשים מגמדים את זה, אבל כל תואר בסוף הוא נכנס לספרים של המועדון, הקהל שלנו עובר הרבה שנים של באמת תקופות קשות, אני מקווה שזה באמת ייתן להם קצת שמחה, אבל יום שני זה משהו אחר, מאוד חשוב שאנחנו נבוא לבלומפילד, משחק בית שלנו, נעשה את הכל כדי לנצח את כפר שלם שהיא קבוצה טובה, והיא לא סתם מקום ראשון בליגה השנה. אתה שובר בצורת של 12 שנים שהמועדון הזה לא לקח תואר, ואתה הראשון לקחת אחר כך, כמה זה משמעותי עבור המועדון וכמה זה משמעותי עבורך? אני מאוד שמח, לא חשבתי על זה ככה יותר מדי, אתה יודע, התעסקתי יותר במשחק, לבוא מוכנים, כי פגשנו אותם לפני כמה ימים, והם הנישו אותנו על כל טעות, אני שמח שכל מה שעבדנו והראינו לשחקנים, זה בא לידי ביטוי היום למגרש, אני מאוד שמח, אבל אתה יודע, זכינו, אנחנו נהנה הלילה, ממחר אמרתי הליגה, אנחנו בליגה קצת משחק פה טוב ומשחק פחות טוב, מאבדים הרבה נקודות, אני מאוד רוצה שאנחנו נבוא באמת מוכנים למשחק הזה ביום שני. בוא ניכנס קצת יותר לעומק מקצועית למה שקרה כאן היום, מחצית ראשונה באמת טובה. אני חושבת שבראש ובראשונה ההבדל הוא שלא ספקתם שערים הערב. כן. זה גורם לך לחשוב על ההרכב, על מה הוביל השינוי הזה? קודם כל, כל השיח היה מהמשחק הקודם נגדם עם השחקנים במהלך כל השבוע וגם בתרגולים, שכל פעם שהרס דיפנס שלנו לא היה טוב נגד נוף הגליל, בנייחים היינו מאוד רכים, הם ממש הנישו אותנו וכבשו שערים. כבשו שלושה שערים, יכלו אפילו יותר. אמרתי להם, מבחינתי היום אנחנו צריכים להיות קודם כל חזקים הגנתית, לעצור, שלחץ בעיבוד טוב יהיה. והכל עבד, כבשנו שערים. חצי שני, בוא נגיד מדקה 60, קצת הורדנו רגל מהגז. היו כמה שחקנים שקצת עלו פצועים, כמו סתיו, שדיברתי איתו אתמול, ובסוף לקחתי את הסיכון הזה, אמרתי לו, לפחות 60-65 דקות, היה כבר 2-0, אז היה לי הרבה יותר קל להוציא אותו. וזהו, אמרתי, אנחנו נשפר מה שצריך, יום שני זה משחק אחר לגמרי. כמה הגול הזה משמעותי עבור גוני נאור? גוני זה לא שחקן שכובש הרבה שערים, אז אם הוא עושה את זה בגמר, אני מאוד שמח בשבילו. גם גורן, שער שני ברצף, שחקן שבאמת עוזר לנו ונותן פה מנהיגות, הוא היה קפטן בקבוצה שלו בסרביה, והיום באתי לפני המשחק, אמרתי לו שהוא הקפטן כי רובי היה בספסל, הוא לקח את זה והיה מצוין היום. ובאמת איך רובי הגיב לספסול הזה, ובסופו של דבר הוא גם מניף הערב את הגבי, אספר לנו קצת על מה קרה מאחורי הקלעים שם. קודם כל, את כל המשחקים בגבי הטוטו, כולל החצי גמר, עידו עמד, והיה מצוין, ומבחינתי זה לא היה פייר להגיע לגמר שהוא היה במפעל הזה ולתת לרובי, רובי הבין את זה, קיבל את זה, יש תחרות טובה ביניהם, רובי יודע שיש לו באמת ילד עם המון כישרון, עובד קשה, כמו רובי, כל השחקנים בפולטייב מבינים שזה לא משנה מה השם של השחקן ובאיזה מעמד הוא, כולם יש להם תחרות. מי שטיפה רגל מהגז או שאני אחשוב אחרת, הוא השחקן השני ייכנס להרכב. איך חוגגים? אנחנו נצא הצוות היום, יש לנו בר שזה הבית של כולנו, הברנרד כמו שכולם מכירים, של אופר, אנחנו נצא, אנחנו... הוא הבטיח לי שאם אנחנו נניף את הגביע היום, אז אנחנו נבוא לחגוג אצלו, הכל על חשבון עופר מהברנרד. יאללה, על חשבון עופר, תודה. תודה. יאללה, ושעופר לא יתחרט על ההבטחה הזו. מסי דגו, מאמן הפועל תל אביב, אחרי הזכייה בגביע טוטו בליגה הלאומית. ועוד מעט יהיו איתנו עוד דברים ברורים. מסי התבגר בעונה שלו במכבי חיפה, כמאמן. כן.
אבל הוא מנתח את הדברים נכון, והוא גם נראה לי שהוא מתחיל להכיר את הקבוצה שלו, את הניואנסים הקטנים, את העייפויות הקטנות, את האנטונית שהוא מנהיג, הוא יודע להשתמש בו, יפה מאוד. הנה יבגני ברקמן. ג'ניה, קודם כל איך התחושות? מאבדים תואר ראשון לעונה. מאכזב מאוד, ציפינו לו יותר. מחצית ראשונה לא הופענו. קיבלנו גולים של טעויות שלנו. לא משהו שנפלנו בו והיו איזה מהלכי כדורגל. וזהו, התחלנו לרדוף, חבל מאוד. נעשו הרבה שינויים בהרכב במחצית הראשונה ביחס למשחק האחרון שלכם. יכול להיות שהרגשתם קצת עבודים, לא מתואמים? יכול להיות, כי בסוף זה שחקנים ששיחקו פעם ראשונה, כל השינויים שנעשו, אבל עוד פעם השחקנים מקבלים פה הזדמנויות, במיוחד במעמד כזה, הם צריכים לקחת את זה בשתי ידיים, וזה לא משנה מי משחק לידם או מי משחק בכלל, ונראינו איך שזה נראינו מחצית ראשונה. ועכשיו כשהמפעל הזה מאחוריכם, מה היעד הבא? לאן עושים עיניים כרגע? מה המטרה? כרגע אנחנו חוזרים לליגה. אנחנו, גם בליגה אנחנו עדיין לא מראים את היכולת שלנו, לעומת הסגל שיש לנו. אנחנו באמת צריכים להתחבר יותר, להביא כדורגל טוב בליגה, להביא ניצחונות, וכמובן היעד שלנו זה כמו כל שנה להביא פלייאוף עליון. וכרגע יש לנו משחק ביום שני נגד כפר קאסם, וצריך לבוא ולנצח. תודה, בהצלחה. תודה רבה. יבגני ברמן, יבגני ברקמן, המנוסה, הקפטן של הפועל נוף הגליל, גמר גביע הטוטו בליגה הלאומית, דקה שמינית, השמטה של גיל ברדה, השוער, אנטוניץ' דוחק מקרוב. כן, בעיטה חזקה של סטיב טוריאל, ברדה משמיט, אנטוניץ', כמו שאמרת, כובש מקרוב, כדור שברדה היה צריך לקחת, למרות שהוא לא שקע בטעות הזאת, והוא היה לו משחק טוב לברדה לאחר מכן, לקח כמה כדורים טובים. נוף הגליל עם ניסיון אחד במחצית הראשונה, הגבהת כדור פנימה ואמיר ריאן נוגח סנטימטרים מהקורה, קרן של הפועל תל אביב, גוני נאור נוגח בכדור כזה נגיחה קטנטונת, ששחקן רן בנימין של הפועל תל אביב עומד בנבדל ברור ומפריע לשוער. הפועל תל אביב ממשיכה אחרי ה-2-0, ממשיכה ללחוץ, מגיעה למצבים, הנה ההצלה הראשונה של ברדה. רוי קורין, שהיה פעיל היום, והיה לו משחק לא רע בכלל, בניגוד לטוריאל, שקצת היה בינוני היום, מגביע טוב מאוד, חד, רן בנימין נוגח החוצה. ורוי קורין סוחט מברדה הצלה שנייה כבר. אחרי הטעות הראשונה שלו, וזאת הטעות של עידו שרון שמשמיט כדור ומיד חוזר להגיב ומציל את הטעות של עצמו. נוף הגליל נראתה הרבה יותר טוב, נבו שדו סוחט שוב הצלה מעידו שרון. אחמד עבד בצד השני. בצד השני, בדקות האחרונות, הפועל תל אביב שיחקה רק על מתפרצות ועל מעברים, ורוטמן בבעיטה שטוחה ולא מדויקת החוצה. דודו מאבד כדור טיפשי, ואמיר ריאן בוחן שוב את עידו שרון. יש שוער בשער, חביבי. שהיה מצוין, וכמו שמסי אמר, הלך עם הפועל תל אביב, הנה עוד הצלה טובה, פחות מהקודמת, והפועל מניף, רובי לבקוביץ' מניף את הגביע. כן, הפועל תל אביב מחזיקה גביע הטוטו של הליגה הלאומית לעונת 24-25, תואר שלא היה לה. הנה, גוני נאור, כובש השער. השני של הפועל תל אביב. גוני, קודם כל שער הבכורה, איך אתה מרגיש? מרגיש מצוין, שמח לחגוג עם הקהל ועם האוהדים ועם המועדון הזה את התואר של גביע הטוטו, וממשיכים לליגה ביום שני. כמה זה היה משמעותי עבורך באמת לבוא ולהותיר פה כזה חותם במשחק הזה? כמובן שזה חשוב, אבל החותם האמיתי הוא בליגה. אז זה חשוב, אבל לא חשוב כמו החותם שאני רוצה להשאיר בליגה, וכל המועדון רוצה את זה. לפני שהתחיל המשחק, דיברו איתכם על 12 שנה שהמועדון הזה לא לקח תואר, מה אמרו לכם לפני כן? כן, ידענו את זה, ידענו שמ-2011 או 2012 המועדון לא חווה תואר, ורצינו להיות אלה שעושים את זה הפעם הראשונה.
נכון שהרבה אומרים שזה גביע טוטו של ליגה לאומית, ואנחנו גם יודעים שזה לא המטרות שלנו בעונה, אבל תואר זה תואר, ואנחנו שמחים וחגגנו, ונעשה הכל בשביל לחגוג עוד פעם בסוף העונה. ברמה האישית, אתה כבר כמה חודשים בתוך הפועל תל אביב, איך אתה מרגיש את הקבוצה הזאת, את פתיחת העונה שאולי אכזבה כמה מועדים? כן, פתיחת העונה אולי אכזבה הרבה אוהדים, אבל אנחנו השחקנים ידענו שזה לא יהיה קל, וידענו שהליגה הזאת תהיה קשה, ואמרתי את זה גם לפני שבועיים אחרי המשחק נגד הפועל רעננה, שאנחנו לא באים לטיול וכל משחק הוא קשה, וראינו את זה גם נגד נוף הגליל שניצחנו, אבל היה משחק מאוד מאוד קשה והראינו הרבה אופי, וגם להמשך העונה, כל משחק יהיה קשה, אנחנו נצטרך להאמין ולבוא ביחד כקבוצה, ואני מקווה שנמשיך לעשות את זה כמו היום. איך חוגגים? לא יותר מדי, את יודעת. מתרכזים ביום שני, יש לנו משחק מאוד מאוד חשוב נגד כפר שלם, שהם 5-5 ובריצה טובה, וזה עוד גמר. איך אתה מרגיש? כי ראינו אותך יוצא עם פציעה. כן, האמת שהייתי חולה מיום שבת, מהמשחק האחרון, אז גם בגלל זה הרגשתי קצת יותר חלש, והתכווצו לי השרירים, אבל ברוך השם אני בסדר, ואני תושש עד המשחק הבא והכל בסדר. תודה, בהצלחה. תודה רבה. גוני נאור, שכובש היום את אחד משני השערים של הפועל תל אביב, שזוכה בגביע טוטו בליגה הלאומית. שני הקרוב היא מול פועל כפר שלם, המוליכה בלאומית. בשם כל הצוות כאן ובהרצליה, ברכות להפועל תל אביב. נאחל לכולכם ימים טובים ושקטים ובשורות טובות. תדר יעקב, ניר טווינגר, אנה לובני. עם ישראל חי, להתראות. אמן.